שלום לכולם, חנוכה שמח. אנחנו ביום השמיני של חנוכה, אבל לא נדבר על חנוכה. ביום הנס הגדול ביותר. יש לנו, אנחנו באמצע סדרה של למעשה מהלך מסוים שדיברנו עליו בשיעורים האחרונים, בהרצאות האחרונות על פרשיות השבוע. פרשה הקרובה, פרשת השבוע של השבוע הזה היא פרשת ויגש. והנושא המרכזי, כפי שנראה עוד מעט, הוא הנושא שקשור למשהו מאוד מרתק, שנקרא אחרית הימים, ובעיקר הסברה של מושגים שהרבה אנשים לא יודעים עליהם, ואם יודעים עליהם, יודעים מאוד מעורפל. וזה המושג שנקרא משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. מאוד יכול להיות שיש פה כמה אנשים שבפעם הראשונה שומעים את המושג הזה, אבל בואו נלמד את זה. בסדר? נתחיל מפרשת השבוע. פרשת השבוע היא פרשת ויגש, היא מתחילה בזה שיהודה לקח ערבות על בנימין. מי שזוכר, פרשת שבוע שעברה, היה רעב בארץ כנען, יעקב שולח את הילדים שלו למצרים, מעלילים עליהם שהם מרגלים כשהם מגיעים לשם, כדי להוכיח את חפותם, הם צריכים להוכיח את הסיפור שלהם, כי הם מספרים שהם בעצם 12 אחים ושיש להם אח קטן אצל האבא. אומר להם יוסף, ברגע הזה הם עדיין לא יודעים שמדובר ביוסף, שיביאו את האח הקטן כדי להוכיח אכן שהסיפור שלהם הוא נכון. כמובן שזה נושא מאוד רגיש, כי הרי בנימין הוא היחיד שנותר ליעקב אחרי שרחל, אשתו שמאוד אהב, מתה תוך כדי לידת בנימין. לאחר מכן יוסף כבר נעלם לו הרבה מאוד שנים, 22 שנה, והוא היה בטוח שהוא מת גם כן, ונשאר לו רק את בנימין, ולכן מראש הוא לא שלח אותו איתם, ועכשיו הוא נאלץ לשלוח אותו. היה לו מאוד קשה עם זה, ראובן מנסה לשכנע אותו, זה לא עוזר. יהודה בסוף אומר, אין ברירה, אין אוכל. אם לא נרד עכשיו, אז כולנו נמות. ואני לוקח אחריות על בנימין, אנוכי ערבנו, מידי תבקשנו, אם לא אביא אותי ונך, וחטאתי לך כל הימים. ומתוך חוסר הברירה, בצירוף הטיעון הזה של, או האחריות הזאת שלוקח יהודה, מסכים יעקב לשחרר את בנימין. בנימין הולך איתם למצרים, ובאמת הם הוכיחו את הסיפור שלהם, הם לא מרגלים, משחררים להם את שמעון, הם יושבים ביחד, כך סוף פרשת מקץ, יושבים בסעודה, יוצא דופן, בלתי, זה לא היה צפוי לחלוטין שיקרה דבר כזה, עם יוסף, הם עוד לא יודעים שמדובר ביוסף, והכל נגמר, נראה בהפי אנד, והם יוצאים חזרה. אלא שלפני שהם יצאו, מבקש יוסף את אשר על ביתו לשים את הגביע, גביע הכסף באמתחת בנימין, וכשהם יוצאים ממצרים ועולים לכיוון ארץ כנען, רודפים אחריהם המצרים, עוצרים אותם, אתם גנבים, גנבתם את הגביע, מה פתאום גנבנו, אנחנו לא גנבים, תבדקו, בדקו, ויחפש בגדול החל ובקטון קילה, וימצא הגביע באמתחת בנימין. ואז חשך עליהם עולמם סופית. זאת אומרת, עכשיו זה נראה ממש נורא, והיום מה יעשו עכשיו? ואין להם ברירה, אז הם חוזרים חזרה לארץ מצרים, ואז מי שלקח על עצמו אחריות, יהודה, עומד מול יוסף, ומתחילה פה התנגשות ענקים בין השניים האלה, ואנחנו נראה שמה שקרה שם זה רק קדימון למה שהולך לקרוא קדימה בהיסטוריה, כי אני רוצה שוב לשוב ולחזור על העיקרון שהתורה לא מספרת לנו סתם סיפורים, מעשה אבות סימן לבנים, וכל מה שקרה, כל הפרטים הקטנים בסיפורים, הם בעצם רק המיקרו שהמקרו שלו יופיע בצורות שונות במהלך ההיסטוריה של עם ישראל, צאצאי השבטים עצמם וצאצאי האבות אברהם יצחק ויעקב. אוקיי, אז בואו נראה רגע את סוף הפרשה הקודמת. הנה הפסוקים שתיארתי קודם לכם בעל פה, סוף פרשת מקץ. רודפים אחריהם, אשמים אותם שהם גנבו את הגביע, ויש חיפוש, ויחפש, בגדול החל ובקטון קילה. וימצא הגביע באמתחת בנימין. ויקראו סבלותם, ויעמוס איש על חמורו, וישובו העירה. עכשיו שימו לב, שכבר כאן, עוד לפני שמגיעים למצרים, מי שכמובן עומד בראש הקבוצה זה יהודה ולא ראובן. ראובן הוא האח הבכור, אבל יהודה לוקח פה פיקוד מהסיבה שהוא האחראי לשלומו של בנימין. ויבוא יהודה ואחיו בית היוסף, והוא עודנו שם, ויפלו לפניו ארצה. ויאמר להם יוסף, מה המעשה הזה אשר עשיתם? הלא ידעתם, כי נחש ינחש איש אשר כמוני. ואז שוב, יהודה לוקח את רשות הדיבור ומדבר בשם כולם. ויאמר יהודה, מה נאמר לאדוני, מה נדבר ומה נצטדק? האלוהים מצא את עוון עבדיך, הננו עבדים לאדוני, גם אנחנו, גם אשר נמצא הגביע בידו. כי
בשלב הזה לפחות אנחנו נראה שהבקשות שלו הולכות ומתפתחות. בשלב הזה, הרי אתם זוכרים, עוד לפני זה, הם היו כל כך בטוחים שלא ימצאו שום דבר, שהם אמרו, הוא אמר להם, מי שימצא בידו הגביע יהיה לי עבד. אז הם אמרו לו, לא, אם ימצא הגביע ביד מישהו, דינו מוות. וגם אנחנו נהיה עבדים לאדוני. הוא אומר להם, לא, מי שימצא הגביע בידו זה לא עונש מוות, הוא יהיה רק עבד, אבל אני לוקח אותו למצרים ואתם עלו לשלום אל אביכם. בשלב הזה, אחרי שנמצא הגביע במתחת בנימין, אז אין להם מה להכחיש את המציאות. יש מציאות, על המזוודה של בנימין כתוב בנימין, ויש בתוכה הגביע שהוא הגביע של יוסף. ולכן, מה שהוא מציע בשלב הזה זה שכולם יהיו עבדים. כלומר, כדי לא להשאיר את בנימין לבד, למרות שזה לכאורה לא יפתור את הבעיה, הרי מה התכלית של זה? התכלית, בסופו של דבר הם רצו לחזור חזרה בשלום הביתה. אז מה פשר ההצעה הזאת? אז אנחנו נראה בהמשך, זה היה רק הקדמה. הוא אומר לו ככה, כן, האלוהים מצא את עוון עבדיך, הננו עבדים לאדוני, גם אנחנו, גם אשר נמצא הגביע בידו. אומר להם יוסף, היום החלילה לי מעשות זאת. האיש אשר נמצא הגביע בידו, הוא יהיה לי עבד, ואתם עלו לשלום אל אביכם. ואז הם חוזרים ומדברים איתו, ומתחילה פרשת ויגש. והנה פרשת ויגש. ויגש אליו יהודה, ויאמר, בי אדוני. עכשיו הוא נותן פה נאום ארוך, הוא מסקר את כל העניין מתחילתו, והוא מבקש את רחמיו של יוסף על האבא הזקן. נראה. ויגש אליו יהודה ויאמר, בי אדוני, ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני, ואני חרבך בעבדך כי כמוך כפרעה. אדוני שאל את עבדיו לאמור, יש לכם אב או אח? ויאמר אל אדוני, יש לנו אב זקן וילד זקונים קטן, ואחיו מת, כאשר הכוונה פה ליוסף. ויוותר הוא לבדו לאמו ואביו ערבו. ותאמר אל עבדיך, הורידו עיניי אליי, ואשים עיני עליו. ואומר אל אדוני, לא יוכל הנער לעזוב את אביו. שימו לב שהוא כבר פה אומר, הנה הבעיה. הנער הזה, בנימין לא יכול לעזוב את אביו, ועזב את אביו ומת, כי הוא היחיד שנשאר לו. ותאמר אל עבדיך, אם לא ירד אחיכם הקטן איתכם, לא תוסיפו לראות פניי. ויהי כי עלינו אל עבדך אביו, ונגד לו את דברי אדוני. ויאמר אבינו, שובו שברו לנו מעט אוכל. ואומר, לא נוכל לרדת. אם יש אחינו הקטן איתנו וירדנו, כי לא נוכל לראות פני האיש, ואחינו הקטן איננו איתנו. ויאמר, עבדך אבי אלינו. עכשיו הוא מספר לו את הרגישות שבסיפור הזה. שאבא שלהם יעקב לא רצה לשלוח את בנימין, למה? ויאמר, עבדך אבי אלינו, אתם ידעתם כי שניים ילדה לי אשתי, רחל. ויצר האחד מאיתי ואומר, אך טרוף טורף ולא ראיתים עד הנה. ולקחתם גם את זה מעין פניי וקראו אסון, אם יקרה דבר כזה, והורדתם את צוותי ורעה שעולה. ואתה, כבואי, עכשיו יהודה חוזר ואומר, ואתה כבואי אל עבדך אבי, והנער איננו איתנו, ונפשו קשורה בנפשו, והיה כראותו כי אין הנער ומת. שימו לב שהוא טוען פה שמדובר בסכנת נפשות לחייו של יעקב. ואתה כראותו כי אין הנער ומת, והורידו עבדיך את צוות עבדך אבינו ביגון שאולה. כי עבדך, עכשיו הוא מסביר למה אני מדבר, כי עבדך ערב את הנער מאם אבי נמור, אם לא אביאנו אליך, וחטאתי לאבי כל הימים. ואתה, עכשיו הוא מציע את ההצעה הבאה, ישב עבדך תחת הנער עבד לאדוני, והנער יעלי מחר, כי איך אעלה אל אבי והנער איננו איתי, פן אראה ברע אשר ימצא את אבי. כלומר, אני לא אוכל לראות, לא אוכל לראות את המצב הזה שאבי יראה שבנימין הוא בטוח ימות. שימו לב לטיעון הזה, כי זה טיעון שאחר כך יוסף ישתמש בו. אז יש לך גם פסוקים שדילגתי, בואו נראה עכשיו מה קורה. ולא יכול יוסף להתאפק. יוסף שומע את הנאום הנרגש הזה, והוא לא יכול להתאפק. ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו. ויקרא, הוציאו כל איש מעליי. ולא עמד איש איתו והתוודה יוסף אל אחיו. ויתן את קולו בבכי, וישמעו מצרים, וישמע בית פרעה. כלומר, למרות שהם היו בחדר סגור, אבל הבכי היה כל כך חזק שהוא נשמע דרך הקירות החוצה, שמעו את זה המצרים, שמעו את זה בית פרעה. ואז יוסף אומר להם את הדברים הבאים. ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף, העוד אבי חי, ולא יכלו אחיו לענות אותו כי נבהלו מפניו. עכשיו, ההבנה הפשטנית של הפסוק הזה היא שהם היו בהלם. פחדו שהוא ינקום בה. לא, לא רק זה, בשלב הזה אולי עוד לא. אבל זו הפתעה מדהימה, כלומר, זה, הם לא ציפו לדבר כזה. לכן הם נבהלו, כלומר הם היו בהלם. השלב של, אוי, עכשיו יוסף יש לו עמדות כוח, הוא יכול לנקום בנו, בא אחר כך. אבל בשלב הזה, כאילו, ההלם הוא מפני זה שוואו, אתה יוסף, אם אתה יוסף אז עכשיו הכל מובן. כל התלאות שעברנו, כל העלילות של, הכל מובן, בבת אחד זה היה overwhelming. אבל, שימו לב לדבר מאוד מעניין שמופיע כאן שהמדרש מדגיש אותו.
הוא אומר להם, אני יוסף, השאלה הבאה המיידית שלו זה העוד אבי חי. והוא יודע שהוא חי. לכאורה מה העניין, אבל הוא כבר בירק כמה פעמים איתם, הם כל פעם באו ואמרו לו וסיפרו לו על האבא. אז מה השאלה פה עוד אבי חי? כלומר, יהודה אמר לו לפני רגע, אבא שלי שלח את הילד איתנו, ועכשיו אם אני אחזיר אותו, אז הוא ימות. נכון? אז לכאורה, נכון לרגע זה, העדכון האחרון שיהודה יודע, וממילא גם יוסף יודע, זה שיעקב חי. אז מה הטעם לחזור על זה? וחוץ מזה, בזמן שהוא אומר, אני יוסף, זה הקטע, זה המקום לשאול את השאלה אם אבי חי? אז יש פה במדרש דבר מאוד מעניין ומאוד עמוק, שבו בעצם יעקב, בעצם יוסף, אומר להם, טוען להם טענה מאוד מאוד צינית. מה הם טענו? מה יהודה? עכשיו אני רק רוצה להזכיר, מי שהיה פה בפרשיות הקודמות או בשיעורים הקודמים, זוכר שדיברנו על זה. זוכרים כשהוא חלם להם את החלומות ואבא שלהם שלח אותו, את יוסף, לבקר אותם, אז הם אומרים, הנה בעל החלומות על הזה בעל, נכון? ואז הם אומרים, ועתה לכו ונהרגהו, ונשליחהו באחד הבורות, ואמרנו חיה רעה חלתו. ואז ראובן אומר, וישמע ראובן ויצילהו מידם, ויאמר לא נקנו נפש. ואחרי זה יהודה מתערב, והם רואים את אורחת הישמעאלים, ואז יהודה אומר, מה בצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו? מה בצע? זה לא... מה פירוש המילה בצע זה משמעות בצע כסף. זאת אומרת, אנחנו כבר הולכים להיפטר ממנו, בוא נעשה עליו קופה. בוא נמכור אותו. מה בצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו? בוא נמכור אותו ונרוויח כסף. זה מה ויהודה הציע את זה. ושמעו לו, וזה מה שהם עשו. נכון? עכשיו... יוסף 22 שנה אחר כך מזכיר ליהודה אתה דואג כל כך לאבא, נכון? הרי הזכרת את זה כמה פעמים שאם בנימין לא יחזור אז אבא ימות, נכון? כי הוא מאוד אוהב אותו. אפשר לסגור אותו? סגור אותו לרצפה והידרוך עליו. אתה דואג כל כך לאבא, נכון? שאם לא תחזיר את בנימין אבא ימות, נכון? למה? כי נפשו קשורה בנפשו. אתה שוכח לפני 22 שנה היה לאבא בן שהוא יותר אהב מבנימין, ונפשו הייתה יותר קשורה בנפשו, ולא הייתה לך בכלל בעיה להציע למכור אותי או להציע להרוג אותי, נכון? אז עכשיו אני אומר, הנה אני יוסף, העוד אבי חי, אל תספר לי סיפורים שאתה צריך להחזיר את בנימין כי אתה דואג לזה שאבא חי, כן? הרי לפני 22 שנה לא היית שם, נכון? זאת אומרת, יש פה שאלה צינית. וגם אחריי אבא עוד חי, סימן שהוא... נכון, אז לא נפל, לא... אוקיי, כן. בקיצור, אומר, הטענה שלך היא לא טענה, אבל זה היה תוכחה מעולה בתגלית מדהימה, וזה הייתה סיבת הבהלה הזאת, שהם נבהלו מפניו, כן. הוא היה צעיר יותר, יעקב. יעקב היה צעיר יותר, היה... גם יהודה היה צעיר, והיה לו את חוסר הניסיון והבגרות, נכון, כולם. אוקיי, כן. היה עכשיו יוסף ובן האחים שלו, אני יוסף. הם נבהלו בגלל שהם ידעו שהם מכרו אותו. אבל אחר כך הוא אומר להם, אני יוסף שמכרתם, למה הוא צריך להגיד לו את זה? חכה. אוקיי, לאט לאט. ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף. העוד אבי חי. ולא יכלו אחיו לענות אותו כי נבהלו מפניו. ויאמר יוסף אל אחיו, גשו נא אליי, ויגשו. הם נרתעו לאחוריהם, גשו נא אליי ויגשו. ויאמר, אני יוסף אחיכם, אשר מכרתם אותי מצרים. וכאן הדגש יותר על האחיכם, כי למעשה, אנחנו נראה כל הזמן, לאורך מפה עד סוף הפרש, עד סוף ספר בראשית, כלומר לאורך פרשת ויגש ולאורך הפרשה שאחרי הפרשה האחרונה, פרשת ויחי, שיוסף באמת מחל להם לגמרי על מה שהם עשו לו, והם לא ידעו את זה. הם כל הזמן העלם את רגשי השמה ואת ההבנות שהם עשו דבר לא נכון ושיוסף עתיד בשלב כזה או אחר להתנקם בהם. וגם אחרי שהוא התייחס אליהם יפה וחלקל אותם והוריד, וכשירד יעקב הוא ישב שם 17 שנה, בסוף פרשת ויחי כתוב, שאחרי שמת יעקב, הם פחדו שכל מה שהיה נחמד אליהם ב-17 השנה האחרונות זה בגלל אבא שלהם, אבל אחר עכשיו שאבא לא נמצא, אז הוא ינקום בהם. ואז הוא אמר להם, מה פתאום, איך אתם מדברים? ודאי שזה לא ככה, אני מחלתי לכם מחילה גמורה, כי הוא אמר להם כמה פעמים, אתם חשבתם עליי רעה, אלוהים חשבה לטובה. זוכרים, דיברנו על זה בשבוע שעבר, שיש שתי תוכניות, את מה אתה חושב ואת מה תוכנית העל אומרת. אז עכשיו יוסף מסתכל על תוכנית העל ואומר, הנה, הכל היה לטובה. אוקיי. זה הקטע של הפותח של פרשת ויגש, וכמובן יש פה את ההתרגשות הגדולה של המפגש בין יוסף לבין האחים, אחרי שהם מעכלים את זה, הם
עולים חזרה לארץ כנען ומבשרים ליעקב שיוסף חי ויוסף יורד למצרים במרכבות של זהב וכולי וכולי. בסדר, אני רוצה בתוך כל הפרשה הזאת עכשיו להתמקד בדבר שלכאורה נראה בפנימיות של הדברים. זאת אומרת, הוא לא שייך לסיפור הרגיל של הפרשה. לצורך זה, קודם כל נזכור, נסכם את הדברים האלה, אנחנו מוצאים פה עכשיו מצב שבו יש שם 11 אחים, לפני שיוסף אומר להם אני יוסף, שמי שמוביל אותם זה יהודה. בפשטות יהודה מוביל אותם בגלל שהוא לקח אחריות על בנימין. אבל אנחנו נראה שזה יותר מזה. יהודה הוא מייצג את ה-11. הם עומדים מול יוסף ובשלב הזה הם עוד לא יודעים שהם עומדים מול יוסף. אבל אחר כך מסתבר שהיו פה יהודה מול יוסף. היו פה שניים, יהודה ויוסף. בסדר? זה ברובד הפשט. עכשיו אני עובר לרובד הדרש. יש, זוכרים בכל פסוק פשט, רמז, דרש וסוד. אז אני רוצה להראות את המדרש, אבל לפני זה בואו נראה פרק בתהילים. פרק שאמור להיות מוכר, יחסית הוא מוכר יותר, כמו הפרק שאנחנו אומרים בשיר של יום, בכל יום שני בתפילת שחרית. נראה רגע את הפרק הזה בתהילים. פרק קצר. שיר מזמור לבני קורח. גדול השם ומולל מאוד בעיר אלוהינו הר קודשו. עיר אלוהינו זה ירושלים. יפה נוף מסוס כל הארץ, הר ציון, ירקתי צפון, קריית מלך רב. איזה פסוק יפה, נכון? תיאור של ירושלים. אלוהים בארמנותיה נודע למסגר, ועכשיו שימו לב להמשך. כי הנה המלכים נועדו, עברו יחדיו. בפשוטה של מקרא, מדובר פה על מלכי אומות העולם, שעוברים בירושלים ורואים את המיוחדות של העיר הזאת, שהיא קריית מלך רב, שאלוהים בארמנותיה, שזה בית המקדש, נודע למסגר. כי הנה המלכים נועדו, עברו יחדיו, הם הראו כן תמהו, נבהלו נחפזו, רעדה חזה תמשיך שם חיל כיולידה. אז מדובר פה לכאורה על מלכי אומות העולם, שרואים את ירושלים בתפארתה, והם מבינים שזה בית האלוהים שברא את העולם, והם מתמלאים כבוד, הערכה ופחד גם, חיל ורעדה. זה פשוטו של המקרא של הפסוק הזה. אבל במדרש כתוב כאן, שוב, תזכרו עוד פעם, הדרש לא בא להפקיע מן הפשט. הכלל הוא שאין מקרא יוצא מדי פשוטו, אבל יש בו את הפשט, אבל מקופלת בו אינפורמציה נוספת ברובד הרמז, ברובד הדרש, ברובד הסוד. נראה עכשיו את המדרש הזה. במדרש רב, בספר בראשית, פרשת צדיק ג' כתוב כך, על הפסוק הזה בתהילים, כי הנה המלכים נועדו עברו יחדיו. כי הנה המלכים נועדו עברו יחדיו, כי הנה המלכים זה יהודה ויוסף. עברו יחדיו, זה נתמלה עברה על זה, וזה נתמלה עברה על זה. עברה זה כעס. יהודה כועס. כלומר, הוא עומד פה, הוא צריך עכשיו, המשימה שלו זה לשחרר מידי המושל הזה, שהוא עוד לא יודע מי הוא, את בנימין. אז הוא התמלא עברה. כלומר, הוא נתן לו נאום שלם, ונאום תוכחה כזה, שיבין שהוא צריך להסכים לזה שהוא יהיה עבד במקומו של בנימין. בסדר? זה נקרא שזה התמלה עברה על זה. וזה התמלה עברה על זה. יוסף גם כן, הרי לא נשאר חייו, והוא אמר להם, אני יוסף, עוד אבי חי? כן? אז אלה המלאכים. זה נקרא עברו, עברו לא מלשון לעבור, אלא מלשון כעס, עברה. כעס ועברה, עברה, חימה, מי שיודע. מכירים את הביטוי, את המילה עברה, זה לא מופיע בעברית היומיומית שלנו, אבל בעברית התנכית כן. זה נתמלה עברה על זה, וזה נתמלה עברה על זה. הם הראו כן תמהו, מי הם? מי זה המה? במדרש. זה האחים. האחים, יתר העשרה, הרי היו שם את כל השבטים, יהודה מדבר עם יוסף, יוסף מדבר עם יהודה, והם עומדים בצד ולא אומרים כלום, נכון? כל היתר האחים. הם הראו כן תמהו, ויתמהו האנשים איש אל רעהו, שזה יתר השבטים. נבהלו נחפזו, למה נבהלו? כמו שכתוב, ולא יכלו אחיו לענות אותו כי נבהלו מפניו. בסדר? נבהלו נחפזו, רעדה אחזתם שם, אלו השבטים. כלומר, כשהם ראו את הדו-שיח הזה בין יוסף ובין יהודה, אחזה אותם רעדה. מה רעדה? כלומר, ממה הם פחדו? או זה היה רעדה או כמו המלכים אומות, מלכי אומות, בפשוטו שנקרא, מלכי אומות העולם, כשמגיעים לעיר ירושלים, יש מתמלאים הערצה, הוד, וממילא גם פחד. אמרו, מלכים מתדיינים אלו עם אלו, אנו מה אכפת לנו? יאה למלך מתדיין עם מלך. עכשיו צריך להבין את הטרמינולוגיה של המדרש. לא, מה אכפת לנו זה לא we do not care, אלא כשהמלכים מדברים אחד עם השני, בואו אנחנו נשב בשקט.
זאת אומרת, וכאן אנחנו רואים התייחסות ליהודה כמלך, פעם ראשונה מצידם של האחים. כי יוסף התיימר להיות מלך מההתחלה, זוכרים את החלומות? ואז הם אומרים לו, המלוך תמלוך עלינו, ואז היה בהתחלה בגדר של חלומות, אבל אחר כך זה התממש, כי הם השתחוו לו כמה פעמים כשהם ירדו למצרים. כלומר, ליוסף היה חלום שהוא המלך, החלום הזה התממש, ויהודה הוא המלך, לכאורה ראובן הוא המנהיג, נכון? אבל אנחנו רואים שראובן לא... ראובן הפסיד את המלוכה. מי שהיה המלך או הלידר של האחים היה יהודה. ואז אנחנו רואים פה שיש שני מלכים. בשלב הזה הם שני אחים, הם שני מלכים, אחד זה יהודה, אחד זה יוסף. וכאן נמצא שורש העניין של מה שנקרא משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. כי דוד הוא משבט יהודה, ויוסף זה יוסף. עכשיו, אנחנו ננסה ללמוד את הסוגיה הזו של משיח בן יוסף ומשיח בן דוד לאט לאט. התחלנו מכאן, מהמקורות האלה. אנחנו רואים ברגע זה עכשיו מלכות שנמצאת אצל יהודה, ובאמת אנחנו נראה בהמשך שיעקב, כשמברך את השבטים לפני מותו, הוא אומר, לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו. שבט זה שבט שמושלים. ויהודה, הוא ממלא את יהודה פה להיות המלך. אבל יוסף היה בפועל המלך הראשון. הוא זה שחלם להיות מלך כשהוא היה צעיר שבאחים בין כמעט, חוץ מבנימין אחיו, כן? שהוא חלם את החלומות שמשדרים, אני המלך, תשתחוו לי. בפועל זה מה שקרה, הם השתחוו לו בתור מלך, הוא לא היה מלך ישראל אז, אבל הוא לא היה מלך במצרים. רק הכיסא יגדל ממק, על פי חיישה כל עמי אומר הוא פרעו. זאת אומרת, הוא היה מלך במצרים, הוא היה המלך הראשון מבין, מעם ישראל. ועכשיו אנחנו רואים שהסיפור הזה של המלוכה נמצא במין פינג פונג כזה, או במין התמודדות כזאת, בין יהודה לבין יוסף. בהמשך אנחנו נראה במהלך ההיסטוריה ש... המלך, בהתחלה, המלך הראשון היה מבנימין, שאול, אבל מלכותו לא נמשכה הרבה זמן. שנתיים וחצי לזה. לאחר מכן, הקדוש ברוך הוא אומר לשמואל הנביא למלות את דוד, דוד בן ישי מבית לחם, להיות המלך, והוא מבית לחם יהודה, הוא מיהודה. המלכות של שבט יהודה בעם ישראל נמשכה שני דורות בלבד. דורו של דוד ודורו של שלמה. בסך הכל זה 80 שנה. 40 שנה של דוד, 40 שנה של שלמה. בדור הבא היה אירוע גדול מאוד שנקרא התפלגות הממלכה. ואז 10 השבטים מורדים במלכות יהודה ומקימים להם ממלכה משל עצמה, וכאן ההתפלגות בין ממלכת יהודה לממלכת ישראל. מי היה המלך הראשון בישראל? כלומר, מי היה המלך שמרד? ירובעם בן נבט אפרתי, משבט אפרים, ואפרים הוא בנו של יוסף. והנה אנחנו רואים שוב, שכשאנחנו מגיעים למצב שבו באמת בפועל, עם ישראל מתחלק לשתי ממלכות, שתי הממלכות האלה מתחלקות בין מלך משבט יהודה, מלך משבט יוסף. הלא דבר הוא, ודאי שזה לא מקרה. יתרה מזו, כשבני ישראל נכנסים לארץ, מי שמוציא אותנו ממצרים זה משה, הוא משבט לוי בכלל. שם עוד לא מדובר על מלכות, מדובר על המשימה של להוציא בני ישראל ממצרים, להוריד את התורה מן השמיים, ללוות את עם ישראל 40 שנה במדבר. ברגע שאנחנו מדברים על מלכות, אנחנו מדברים על טריטוריה, על עם שנמצא בתוך טריטוריה. המלך הראשון בעצם, זה עוד לא, הוא עוד לא היה מלך אז, הוא נקרא שופט, או אפילו לפני תקופת השופטים, היה יהושע בן נון. יהושע בן נון היה משבט אפרים. יהושע בן נון היה משבט אפרים, ואנחנו רואים שוב שהכניסה לארץ, ברגע שכאילו יש מישהו שכובש את הארץ ומנחיל אותה ומחלק אותה לשבטים, מי שעושה את זה זה מלך משבט יוסף, או מנהיג משבט יוסף. שוב, לא בכדי, הדבר הוא לא סתמי. עכשיו, יש פה המון דברים, אני לא יודע אפילו כמה נצליח לחסות ולאיזה כיוונים כדאי ללכת, בפנימיות של הדבר. נסביר אולי, בואו נלך לפי הסדר של המצגת. אנחנו רוצים להבין פה עכשיו את העניין של מעשה אבות סימן לבנים. ואת הסיפור הנקודתי הזה של האימות בין שני המלכים האלה, כי בכל יש איזו תחרות בין יוסף לבין בנימין, מי המלך? סליחה, בין יוסף לבין יהודה, השאלה מי המלך. וזה בא לידי ביטוי ברגע זה בפרשת ויגש, בהתנגשות הזאת ביניהם שזה עומד מול זה. בסדר? עכשיו,
אני אתן לזה סקירה, ואנחנו רוצים להבין עכשיו מה הולך לקרוא קדימה. כלומר, מה המשמעות של הדבר הזה בחיי העם בחלק האחרון של ההיסטוריה. לצורך זה, בואו נראה שוב את הגמרא הזאת שהראיתי אותה המון פעמים, נראה אותה שוב, גמרא במסכת סנהדרין בדף צדיק ז'. הגמרא מצטטת מדרש שנקרא תנא דבי אליהו. תנא דבי אליהו, שיטא אלפי שני הוה עלמא, 6,000 שנה יהיה העולם. ואחד חרוב. אחרי 6,000 שנה העולם נכנס למצב של קיפאון או חורבן. כבר אמרנו שלא מדובר בחורבן דיסטרקטיבי, כי אם בחורבן קונסטרוקטיבי, למשך 1,000 שנים. 6,000 שנה יהיה העולם, למשך 1,000 שנה אחר כך העולם יחרב, ולסוף 1,000 שנה, אחרי שיגמרו 1,000 השנים האלה, שם הקדוש ברוך הוא מחדש את עולמו, וזה המושג שנקרא העולם הבא. עכשיו, כתובים פה דברים יסודיים שהם פתיח להרבה מאוד דברים, אבל אני רוצה להתמקד ב-6,000 שנה. 6,000 שנה הווה אלמה. 6,000 שנה יהיה העולם. 6,000 השנה האלה מחולקות לשלוש קבוצות, בנות 2,000 שנה כל אחת, כשלכל אחת מהן יש שם. 2,000 הראשונים נקראים 2,000 תור. 2,000 השניים נקראים 2,000 תורה, ו-2,000 האחרונים נקראים 2,000 ימות המשיח. ובעוונותינו שרבו יצאו מהם מה שיצאו, כך אמרו האמוראים שהדברים האלה נכתבו בתלמוד לפני 1,500 שנה, מדובר היה על 250 שנה לתוך האלף החמישי, בזמן שנכתבו הדברים האלה. אז לכאורה, משיח כבר היה צריך לבוא ב-250 שנה האחרונות, כך אמרו אנשי התלמוד לעצמם, אבל בעוונותינו שרבו הוא לא בא. ומה נגיד אנחנו? בעוונותינו שרבו ורבו ועצמו מלספור, הוא עדיין לא הגיע. כן? אבל יש לזה דדליין. עכשיו אני רוצה להראות רגע את הרשימה של הדברים. אנחנו נמצא, קודם כל את לוח הזמנים. אנחנו נמצאים כאן, בשנת 5772, זה התאריך העברי למי שלא יודע, תשע"ב. במספרים זה 5772. 2,000 השנה הראשונות נקראים בשם 2,000 תוהו. פירוש המילה תוהו זה מלשון תהייה, לתהות. כמו, והארץ הייתה תוהו ובוהו. תוהו זה מצב שבו כשאני רוצה להבין משהו, ואני מתבונן בדבר, ומנסה לחקור אותו, אבל לא מגיע לשום תובנה, אז אני נמצא במצב של תהייה. זה נקרא תוהו. מי שאני מסתכל על ההיסטוריה של העולם, כפי שהיא מתוארת בתנ"ך, ב-2,000 השנה הראשונות לקיומו, מאז אדם הראשון, 10 הדורות שמי אדם ועד נוח, 10 הדורות שמי נוח ועד אברהם, היה תוהה ושואל, הפרויקט הזה לא נראה הולך להצליח יותר מדי. אלוקים ברא עולם, נתן ברא בעולם אדם עם בחירה חופשית, האדם ניצל את הבחירה החופשית לפעול נגד התכלית האלוקית, איפה נכשל העסק? אבל היה צריך לחכות. בשנת 1948, לבריאת העולם, כלומר 52 שנה לפני סוף האלף השני, נולד אברהם אבינו. ואברהם אבינו היה זה שכל 20 הדורות שלפני חיכו לו. 10 דורות מאדם ועד נוח, 10 דורות מנוח ועד אברהם, כולם הימרו את פי האלוקים עד שבא אברהם. כשאברהם היה בגיל 52, נאמר עליו הפסוק בספר בראשית פרשת לך לך, ואת הנפש אשר עשו בחרן, שאברהם היה מגייר את האנשים ושרה הייתה מגיירת את הנשים, שם עוד לא היה מדובר לגייר ליהדות, כי עוד לא היה יהדות, אבל לפחות לגאול את האנשים מן האלילות והכנסתם תחת כנפי השכינה אמונה באל אחד. זה קרה כשאברהם היה בן 52 שנה, בדיוק כשנגמרו 2,000 שנה והתחילו 2,000 השנה הבאות. 2,000 השנה הבאות, אם אתם זוכרים, כותרתם היא 2,000 תורה. מה זה תורה? הוראות, direction, כיוון. כבר יש כיוון. מה קרה עוד ב-2,000 השנה האלה? 500 שנה אחרי לידת אברהם הייתה יציאת מצרים, ובאותה שנה היה גם מעמד הר סיני, ואז ניתנה התורה. זה קרה בתוך האלף השלישי. לאחר מכן, נבנה הבית הראשון עוד לפני סוף האלף השלישי, בית ראשון על ידי דוד, על ידי שלמה, הייתה נבואה ובית מקדש בירושלים, תורה. לאחר מכן התרחש חורבן, זאת אומרת, הבית הראשון התחיל, עמד לפני, בשנת 2928, ממש לפני סוף האלף השלישי, חלק, בערך 300 שנה מימי קיומו היו לתוך האלף הרביעי, אחר כך 70 שנה של גלות בבל, לאחר מכן יש שם את בית שני שעומד על מכונו 420 שנה ונחרב בשנת 3828, זאת אומרת בערך 200 שנה לפני סוף האלף הרביעי, נכון? אירוע מאוד חשוב שצריך לדעת, לא הזכרנו אותו אף פעם מבחינת תאריכים, 150 שנה אחרי חורבן הבית השני,
כתב רבי יהודה הנשיא והסנהדרין את המשנה. וזה אומר שכתיבת המשנה הייתה לפני סוף האלף הרביעי. ואז יש לנו את התורה שבכתב ואת התורה שבעל פה, וזה מסביר למה שני האלפים האלה נקראים שני אלפים תורה. כן. עכשיו בואו נדלג לשני האלפים האחרונים, הם יותר מסקרנים. הם נקראים בשם שני אלפים ימות המשיח. מה זה אומר? שבשני האלפים האלה יש אפשרות שיבוא משיח. יש אפשרות. העניין של משיח הוא אחד, קודם כל, אוקיי, צריך להסביר טיפה קצת את המושג הזה. פירוש המילה משיח זה מי שנמשך למלך. כשהיו ממנים מלך, היו מושכים אותו בשמן המשחה. דוד נמשך למלך. למעשה, לפני דוד נמשך למלך שאול. אבל שאול הוסר ממלכותו בעקבות המחדל של היה שם במלחמה נגד המלך, שהוא לא שמע לכל דברי השם. אומר האלוקים לשמואל הנביא, מאסתי בו, אני לא, אני מלכותו, תיתן לרעהו הטוב ממנו. כשמינה שמואל בדבר השם את דוד למלך, דוד ידע על התקדים של שמואל, והוא חשש, הוא אמר, של שאול, סליחה, והוא חשב, מי יכול להיות שלם, מי יכול להיות פרפקט, מי אמר שאני פעם לא אפשל, אז מה יקרה? ואז הקדוש ברוך הוא הבטיח, הבטיח לו, הבטחה, אני אחזור, אני אראה לכם את ההבטחה הזאת כמה פעמים, שלא משנה מה יהיה איתו ועם צאצאיו, לעולם הוא לא ייקח ממנו את המלכות, לעולם. ולכן דוד, מלך ישראל, חי וקיים. כלומר, מלכותו של דוד נמשכת לעולם. גם אם בניו לא יעשו את מה שהשם רוצה, הוא ייסר אותם, אבל הוא לעולם לא ייקח את המלכות מדוד. ולכן, בכל הדורות, קודם כל גם אחרי התפלגות הממלכה, שנדבר על זה עוד מעט, שירובעם בן נבט לוקח את עשרת השבטים, הקדוש ברוך הוא לא נותן לו את שבט יהודה, והוא לא נותן לו את ירושלים, הוא אומר, את זה אני משאיר לדוד, כי הבטחתי לו שאני לא לוקח את זה ממנו. בסדר? אז לאורך כל 300 השנה של קיומה של ממלכת ישראל, דהיינו עשרת השבטים, לצידה של ממלכת יהודה, תמיד היה מלך ביהודה, בירושלים, מזרע דוד. ממלכת ישראל חרבה בערך 100 שנה, קצת יותר, 120 שנה לפני חורבן הבית הראשון, ואחרי חורבנה וגלות עשרת השבטים, נשאר השלטון בירושלים, עם בית מקדש ועם מלך מזרע בית דוד, למרות שהמלכים האחרונים שהיו חלקם היו רשעים גמורים, רשעים מאוד. ממש לא הלכו בדרך התורה, עד שבסופו של דבר הוקדשה השאה ונחרב הבית הראשון. כשנחרב הבית הראשון, המלך האחרון מזרע יהודה, מזרע דוד, היה צדקיהו, למעשה יחוניה, צדקיהו היה דוד שלו, יחוניה היה המלך האחרון, הוא רק מלך 3 חודשים, ואז הגלה אותו מלך בבל. הגלה אותו מלך בבל לבבל, ובמקומו מינה את דודו, אח של אבא שלו, מתניה קראו לו, ושינה את שמו לצדקיהו. והוא חשב שהוא יהיה נאמן לו, הוא לא היה נאמן לו לנבוכדנצר מלך בבל, ולכן 11 שנה לאחר מכן הוא עולה ומחריב את ירושלים, זה היה חורבן הבית הראשון, ומגלה את המלך שהוא המלך צדקיהו. אבל המלך בעצם בפועל היה המלך הגולה שכבר היה בבבל, שקראו לו יחוניה. ליחוניה נולד בן בבבל, בכלא. קראו לו זרובבל, סליחה, קראו לו שאלתיאל. שאלתיאל היה בנו של יחוניה, ושאלתיאל נולד בן שקראו לו זרובבל, והוא היה מאלה שעלו לארץ בתקופת הבית, בהקמת הבית השני, אבל בימי הבית השני לא הייתה מלוכה בכלל. היו שם פחות, היה שם, הם היו תחת החסות של הממלכה הפרסית, לא היה מלך. לאחר מכן הכהן הגדול מינה את התפקיד של הלידר או זה שעומד בפני השלטונות, בפני הפרסים ולאחר מכן בפני היוונים, עכשיו אנחנו בחנוכה, עד התקופה של אנטיוכוס ומתתיהו ובניו שהיו הכהנים ובעצם ייצגו את העם ואחרי זה הם גם נהיו, לקחו לעצמם את המלוכה שלו כדין וקיבלו על זה עונש נורא כי המלוכה שייכת לשבט יהודה, כתוב לא יסור שבט מיהודה והם הסירו את השבט מיהודה, השבט זה שבט מושלים. לאיזה שבט הם היו שייכים? לווים, כהנים, כהנים הם שבט לווים, נכון? כן. אז הם לקחו בכוח את המלוכה, הם החזיקו מעמד בתור בערך 100 שנה, מאז מלחמת החשמונאים, מאז אנטיוכוס, כלומר מאז מתתיהו, עד שהם קיבלו עונש נורא והיום. האנטיפטר שהיה אחד מבאי או אחד מהמשרתים של המלך האחרון, אלכסנדר ינאי, או אחד, הרג את כל משרשלת... סליחה, בנו, ההורדוס, רצח את כל שושלת החשמונאים, לקח בכוח, השאיר ילדה אחת בשם מרים,
משושלת החשמונאים ולקח אותה בכוח לאישה וכדי לבסס או לתת לגיטימציה לשלטון שלו, כי הוא היה בכלל, אבא שלו היה גר אדומי, מאדום, מעשור בכלל. כן, והוא התגייר גירות ככה, והורדוס בעצמו היה מלך רשע מרושע, עשה דברים נוראים לעם ישראל, התחנף לרומאים, בנה את קיסריה ואת מצדה וכו', רצח את כל שושלת החשמונאים, לא נשאר מהם אף אחד. לאחר מכן הוא רצח את אשתו, מרים הזאת, ואת הילדים שלו שנולדו לו ממנה. הוא היה, זה היה לא יאומן הדבר הזה. ולאחר מכן הייתה שושלת הורדוס, שבערך 100 שנה עד חורבן הבית השני, מדין תורה הוא אסור היה לו למלוך, כתוב לא תוכל לתת עליך איש נוכרי אשר לא אחיך הוא, בכלל אסור היה לו למלוך. בקיצור, בימי בית שני לא הייתה מלוכה בכלל, והמלכים שהיו לא היו מלכים תקינים, הורדוס בוודאי לא, וגם מלכי החשמונאים מלכו שלא כדין. בכל מקרה, וגם לא כל, לא כל הציבור היה בארץ, לא כל עם ישראל היה בארץ, בכל מקרה כתוב כך. הבית השני חרב, יצאנו לגולה עוד פעם, והקדוש ברוך הוא הבטיח לדוד שתמיד ברגע שתהיה גאולת ישראל ועם ישראל יסיים את ריצוי תקופת עונשו בגולה ויחזור לארץ, מי שיהיה המלך יהיה מזרע בית דוד. ומכאן המושג משיח, משיח בן דוד. משיח בן דוד זה אומר שבכל דור ודור, אם נזכה מבחינה רוחנית להיגאל, אז מי שיעמוד בראשנו בצורה הנכונה של צורת שלטון זה מלך מזרע בית דוד. יחד איתנו, עכשיו נבין, אנחנו לא יודעים מי זה. חוץ מהכהנים והלוויים שבינינו, וגם אלה, רק אם יש להם שושלות יוחסין מסודרות, כי היו הרבה מאוד אנשים שבמהלך ההיסטוריה קראו לעצמם כהן, בלי שהם כהנים. יש הרבה כהנים עד היום שהם לא כהנים. סתם קוראים להם כהן, או כהן, או whatever, או קץ. רק מי שיש לו שושלת יוחסין מסודרת יכול לדעת שהוא משבט לוי. כל יתר היהודים לא יודעים מאיזה שבט הם. בכלל לא מאיזה שבט. אנחנו מניחים שרובם הם משבט יהודה, כי עשרת השבטים אנחנו לא יודעים מה קרה איתה. אבל יכול להיות שיש גם יהודים מעשרת השבטים. גם אנחנו, שאנחנו כנראה משבט יהודה, לא יודעים לאיזה משפחה ביהודה אנחנו שייכים. ולכן, איתנו בגולה, לאורך כל הגולה, לאורך כל הגלות, לאורך כל 2000 השנה מאז חורבן הבית השני עד היום, מאז חורבן הבית הראשון בעצם, 2400 שנה, נמצאת איתנו משפחתו של דוד. ויש תמיד את הבן של הבן של הבן של הבן של דוד. ובבוא הזמן יוודע לו שהוא הבן והוא יהיה המלך. בסדר? לכן בכל דור יש משיח. זה המושג שנקרא משיח בן דוד. כל זה טוב ויפה, אבל צריך עכשיו להסביר מה זה משיח בן יוסף. ואיך הוא מסתדר או משתלב פה בתוך כל התמונה הזאת, ומה עומק העניין. אז בואו נראה. רבי מלובביץ' בן יוסף או בן דוד, אם אתה שואל אותם? הם טוענים בן דוד, אבל זה לא יכול להיות. זאת אומרת, לא שזה לא יכול להיות שהוא לא בן דוד, זה לא יכול להיות שהוא המשיח מהסיבה, למרות שעוד פעם, אני לא רוצה לפתוח תיבות בדור, אני לא יודע כמה חסידי חב"ד יש פה, אבל גם לא כל חסידי חב"ד באמת בטוחים שהוא המשיח. בכל מקרה יש פה בעיה, ולכן הם נרצו להיכנס לפינה. הבעיה היא שהוא מת ואין לו ילדים. אז אם ככה, אז לא יהיה משיח אף פעם, אז לכן הם נאלצים להגיד שהוא לא מת. אבל יש לזה כבר תקדימים מכיוונים מאוד מאוד לא נחמדים אחרים. אני לא מדבר על זה עכשיו. לא מדבר על זה עכשיו. בסדר, עזבו את האז. בואו נראה רגע, מהם האירועים שקשורים לקטע הזה שנקרא ימות המשיח. מה צריך לקרוא בימות המשיח? בתקופה הזאת שנקראת ימות המשיח. אז יש פה רשימה של אירועים מרכזיים שעתידים להתרחש. זה אנחנו יודעים בוודאות את הכותרות. לא יכולתי בדיוק מה יקרה לפני מה, עשיתי את זה בסדר שנראה הגיוני, אבל לא חותם עליו, אני לא מתחייב שזה יבוא לפני זה. אבל אלה האירועים המרכזיים, הם אמורים כולם להיות מוכרים לכם לפחות ברמת הכותרת. מכירים את המושג שנקרא קיבוץ גלויות? מי שלא יודע, קיבוץ גלויות זה לא רק שם של צומת בתל אביב. קיבוץ גלויות זה מושג תנכי, שהוא הבטחה מדהימה, מדהימה באמת, שהעם היהודי יגלה ויתפזר בכל קצוות התבל. מקצה, כתוב בפסוק מפורש, מקצה הארץ ועד קצה הארץ, בכל העולם, דבר שנאמר בתנ"ך וקרה. קצה העולם. מקצה הארץ וקצה הארץ. לא הארץ, מקצה העולם וקצה העולם. בכל התבל. ואתכם עזרי בגויים. והוא מבטיח, כמה פעמים כבר משה רבנו בתורה ואחריו הרבה מאוד נביאים לאורך התנ"ך. אני רק אצטט את הפסוקים בפרק למד בספר דברים. משה רבנו עוד אומר את הדברים האלה. הוא אומר שם כך, ושב השם אלוקיך את שבותך וריחמך, ושב וקיבצך מבין כל הגויים אשר הפיצך השם אלוקיך שמה. אם יהיה נידחך בקצה השמיים, ושם יקבצך השם אלוקיך ומשם יקחך ויביאך אל הארץ אשר ירשו אבותיך וירשתה,
בקיצור, יש פה הבטחה שחוזרת על עצמה בתנ״ך הרבה פעמים, זה מכאן המושג שנקרא קיבוץ גלויות, שאחרי גלות, שתהיה ארוכה ככל שתהיה, בסופו של דבר, כולנו נחזור לארץ. וזה מה שעזר לנו לחיות 2,000 שנה בגולה, עם הרדיפות הנוראיות בכל המקומות שבהם היו יהודים, תמיד ידענו, תמיד התפללנו בתפילה, תקע בשופר גדול לחירותנו, מקבץ מתחי עמו ישראל. 3 פעמים ביום יהודי אומר את זה, אנחנו נחזור לארץ ישראל, ככה חינכו את הילדים, בצורה כזאת כולם ידעו שיום אחד זה יקרה. זה נשמע חלומות באספמיה, אבל... זה קרה? זה קרה. זה קורה. זה קרה, וזה קורה, וזה יקרה. אבל זה קורה, וזה דוגמה אחת מאוד מעניינת. תבינו, לפני 100 שנה, 200 שנה, לחשוב שהדבר הזה יקרה, זה היה דמיונות, בן אדם היה לא ריאלי בכלל. מי ילך יביא יהודים מכל העולם לארץ ישראל? מה זה ארץ ישראל? פלסטינה, מדבר, בתוך... זה היה נראה לא הגיוני לחלוטין. אבל הנביאים דיברו על זה לפני 3,000 שנה, וזה קורה. לפני ארץ. כמו כל הדברים האחרים. למשל, אני אתן לכם דוגמה, אחד מהדברים שמופיעים כאן, בתוך הדברים שמופיעים בתנ״ך כמה פעמים, בנבואותיהם של כמה וכמה נביאים, זה בניין בית המקדש, השלישי. היו לנו 2, בית ראשון ובית שני שחרבו. הנביאים מתארים שיהיה בית מקדש בירושלים באחרית הימים. הנביא יחזקאל מקדיש לזה את כל הפרקים האחרונים של ספרו. הוא מתאר את מידות בית המקדש והכל, בית המקדש השלישי. עכשיו, שתבינו עוד פעם, בואו תראו את הדבר, זה דבר מעניין. קיבוץ גלויות, לפני 200 שנה היה נחשב, מי שהיה חושב שזה ריאלי, היה נחשב לבן אדם מפונטז לגמרי. דמיוני שלא מחובר למציאות, לא הגיוני. הזוי, נכון, ככה. הזוי, זה המידה. בניין בית המקדש השלישי זה דבר... הזוי גם? אולטרה הזוי, היום, היום. נכון. הרי כבר אמרנו, תבינו דבר אחד, בית המקדש השלישי, שייבנה במהרה בימינו, ככה יהודים אמרו 2,000 שנה, מאז חורבנות של השני, שייבנה במהרה בימינו, יכול להיבנות רק במקום אחד. עם כל הכבוד לליווינגסטון וג'רזי, הוא לא יכול להיבנות ככה. הוא לא יכול להיבנות גם בתל אביב, ואפילו לא בחיפה. ואפילו לא ב... רק בירושלים. גם לא בברלין. ובירושלים... רק על גבעה אחת בלבד, אין מקום אחר. והעניין הוא שמי שמאמין שהדבר הזה יקרה במהרה בימינו, נראה קוקו. מה זה במהרה בימינו? יש שם בניין, ולא סתם בניין, בניין שאם יזיזו משהו ממנו, תפרוץ מלחמת עולם שלישית. מיידית. אז עכשיו לבוא ולהגיד שהיהודי בא ואומר, כן, אבל אני מאמין שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, הוא נחשב הזוי לגמרי. לא פחות הזוי היה מי שחשב לפני 200 שנה שיהיה קיבוץ גלויות. לא פחות הזוי. וזה קרה, ולכן גם זה יקרה. וגם זה יקרה. כל מה שהבטיחו, כל ההיסטוריה שלנו רצופה בדברים הזויים. אנחנו עם הזוי, עם היסטוריה הזויה, וכל דבר צפוי וחזוי לא מתאים לנו. כל מה שאתה חושב שיקרה, יקרה בדיוק הפוך. זה ככה ההיסטוריה מלמדת. צריך ללמוד את זה. צריך ללמוד את זה, ולכן ככל שהדבר נראה יותר לא הגיוני, יש יותר סיכוי שהוא יקרה. הפרחת השממה בארץ ישראל. קרה. קורה. נכון, קורה, קרה, אבל קרה רק כשחזרנו לארץ. זה כשלעצמו דבר מדהים בפני עצמו. עם ישראל, כשנכנס לארץ, לפני שנכנס לארץ, הקדוש ברוך הוא הבטיח בתורה בכמה מקומות, שארץ ישראל היא ארץ זבת חלב ודבש. נכון, כך אמר משה לבני ישראל, שהוא היה במדבר. ארץ זבת חלב ודבש, ארץ טובה ורחבה וכדומה וכדומה. נכנסנו לארץ, היה לנו ארץ זבת חלב ודבש, נכון, בתקופת שלמה בשעתו כתוב שישבו איש תחת גפנו ותחת תאנתו, שלמה נתן את הכסף בירושלים כאבנים, כך כתוב בספר מלאכים, כי אין כסף נחשב למאומה בימי שלמה. מצב כלכלי משופר, אין בעיה, הארץ מניבה פירות. כתוב בספר ויקרא, בפרשת בחוקותיי, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, ונתנה הארץ יבולה ועץ השדה ייתן פריו. ואם לא, כתוב שם את ואם לא גם, והשימותי אני את הארץ, ושממו עליה אויביכם היושבים בה ואתכם עזרי בגויים. כלומר, הוא מבטיח פה דבר מדהים. אני אגרש אתכם מן הארץ, אתם תצאו לגלות, וכשתצאו לגלות, הארץ תפסיק בבת אחת להיות ארץ טובה ורחבה ופוריה. בבת אחת, הוא מתחייב על זה. והשימותי אני את הארץ, ושממו עליה אויביכם היושבים בה. יבואו אויביכם, ינסו להתיישב בה, ימצאו אותה בשממה, בשממונה, ולא יצליחו להפריח את השממה. וההבטחה הזאת התקיימה לאורך 70 השנה שבין בית ראשון לבית שני, וההבטחה הזאת התקיימה מאז אחרי החורבן ההדרגתי שהיה אחרי חורבן הבית השני, אבל מאז שאין יהודים בארץ, הארץ היא מדבר השממה. עד לפני בערך 120 שנה. חזרו יהודים לארץ. בעלייה הראשונה, בעלייה השנייה, מה מצאו?
בדיוק כמו שמתואר בספר דברים, גופרית ומלח שריפה כל ארצה, לא תיזרע ולא תצמיח, ולא יעלה בה כל עשב כמהפכת סדום ועמורה אדמות צבאים, ואמרו כל הגויים, על מה עשה השם ככה לארץ הזאת? מחורי האף הגדול הזה. אז, כלומר, יש פה איזו תופעה, שהם ראו את מכות הארץ ההיא ואת תחלואיה, זה לשון הפסוק, וראו את מכות הארץ ההיא, ואמר הדור האחרון, זה... הנה הפסוק בלשונו. ואמר הדור האחרון, בניכם אשר יקומו מאחריכם והנוכרי אשר יבוא מארץ רחוקה, וראו את מכות הארץ ההיא ואת תחלואיה אשר חילה השם בה. אני מדבר פה על הדור האחרון, כלומר, בסוף הגלות, יבואו יהודים, מה ימצאו בארץ? מכות ותחלואים. ביצות, אנופלס, נכון? שממה מוחלטת, והיהודים מפריחים את השממה. זאת אומרת, יש פה הבטחה שכדי לקיים אותה צריך שליטה על הטבע. להבטיח מראש שארץ פוריה תפסיק להיות פוריה רק מכיוון שתעודת הזהות של מי שמאבד אותה הוא לא יהודי, זה דורש קונטרול, זה דורש שליטה. ובאמת יש הבטחה להפרחת השממה בזמן שיש שוב יהודים, וזה הדבר הנוסף. עכשיו אנחנו מגיעים לנושאים שלנו. אליהו הנביא, נדלג על זה קצת פעם, בהזדמנות נדבר על זה יותר בהרחבה. משיח בן יוסף, משיח בן דוד, זה גם כן מן האירועים שיקרו בתקופה הזאת שנקראת ימות המשיח. לאחר מכן מלחמה שנקראת מלחמת גוג ומגוג, אני לא יודע אם לאחר מכן או תוך כדי משיח בן יוסף בן משיח בן דוד. דיברנו על זה פעם בעבר, אם תרצו נקדיש לזה עוד פעם סדרה של שיעורים. אחר כך שלום עולמי, זה ודאי אחר כך, אחרי המלחמה הגדולה האחרונה יהיה שלום עולמי, ולא יסגור אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה, כדברי הנביא ישעיהו המפורסמים. לאחר מכן חידוש הנבואה, בניין בית המקדש, תחיית המתים ויום הדין הגדול והנורא. כל הרשימה של האירועים הזו מופיעה במקומות שונים יותר מפעם או פעמיים בנבואותיהם של כל הנביאים בתנ״ך. שום אחד מן האירועים האלה הוא לא אירוע שאף אחד לא שמע עליו. כל היהודים נושאים אותו במסורת ומעבירים אותו מדור לדור. כולם שמעו על מלחמת גוג ומגוג, כולם שמעו, לא רבים יודעים מה זה, אבל שמעו שיש דבר כזה. שלום עולמי, בניין בית המקדש השלישי, שובה של הנבואה, תחיית המתים, נכון, ונאמן אתה להחיות מתים, אנחנו רואים בתפילה עוד פעם, הברכה השנייה תפילה של תפילת 18, לפחות 3 פעמים ביום, ונאמן אתה להחיות מתים, ברוך אתה השם חיי המתים, בתוך 13 עקרונות היהדות זה העיקרון ה-13, בריאת המתים, דברים ידועים, הם מופיעים בתנ"ך. מבין כל הדברים המסקרנים האלה שעל כל אחד מהם צריך סמסטר ללמוד, אנחנו נתמקד רגע במשיח בן יוסף ומשיח בן דוד, ננסה להבין מתוך הפרשה שלנו, אם יש משיח בן דוד, למה צריך משיח בן יוסף? ומה זה משיח בן יוסף? יהיו 2? איך הם יסתדרו? ומה התפקיד של כל אחד מהם? בסדר? אז זה הדבר, זה השלב הבא. מה? מה אמרת? אוקיי, בואו נראה רגע עקרונית את הדברים שאמרתי לכם בעל פה. על כך, קודם כל להסביר את המושג משיח, אז בואו תראו את המילים. המלך הראשון בישראל היה שאול. אם אתם זוכרים את הסיפור של שאול, שאול היה בנו של קיש, אבא שלו קיש איבד את האתונות, כך מתואר בתנ״ך, ושלח את בנו שאול לחפש את האתונות. ושאול היה זה שהלך לחפש את האתונות ומצא את המלוכה. כלומר, הוא הלך לחפש את האתונות, הקדוש ברוך הוא אומר לשמואל הנביא, אני מחר שולח לך מישהו, הוא יבוא אליך בתור מי שיכול לדעת, כתוב, הנביא בישראל לפנים יקרא הרואה. כלומר, הוא רואה דברים שאחרים לא רואים. אז הוא יבוא אליך כדי לשאול לו לאתונות, ואז אני שולח לך את המלך הבא, את המלך הראשון. הנה הפסוקים בשמואל. והשם גלה את אוזן שמואל יום אחד לפני בו שאול למור. כעת מחר אשלח אליך איש מארץ בנימין, ומשחתו לנגיד על עמי ישראל, והושיע את עמי מיד פלישתים. כי ראיתי את עמי כי בא צעקתו אליי ושמואל... אוקיי, כי בא צעקתו אליי. ושמואל ראה את שאול והשם ענה הוא, הנה האיש אשר אמרתי אליך, זה יעצור בעמי, יעצור זה ימשול. עכשיו שימו לב לביטוי הזה, כאן כתוב, ומשחתו לנגיד. כלומר, נגיד זה מלך, זה מנהיג, זה לידר. משחתו, צורת המינוי היא משיחה, מכאן הביטוי משיח, מכאן המילה משיח. כלומר, בקשר למלך. אז המשיח הראשון היה דוד, היה, סליחה, המשיח הראשון היה שמואל, שאול. בפרק י', ויקח שמואל, כשהדברים קוראים בפועל, הוא אומר לו, זה יקרה מחר, אז הנה, בפרק י' זה כבר קורה. ויקח שמואל את פח השמן ויצוק על ראשו וישקהו ויאמר, הלא כי משכחה השם על נחלתו לנגיד. אנחנו מדלגים כמה פרקים, ובפרקים האלה מתוארת מלחמת עמלק, והמחדל של שאול שלא קיים את דבר השם והשאיר את אגג מלך עמלק בחיים, ולקח שלל וכו', ואז הקדוש ברוך הוא אומר לשמואל שהוא מסיר את מלכותו ממנו, ובמקומו הוא רוצה למנות מלך אחר, והוא אומר לו, לך לבית לחם, יש שם אחד בשם ישי, אחד מילדיו יהיה המלך. הוא לא אומר לו מי, הוא לא אומר לו את השם.
כמו שגם כאן הוא לא אמר לו. אני שולח לך איש מארץ בנימין, הוא לא אומר לו מזה, כן? ואז שמואל ראה את שאול, והשם אמר לו, הנה האיש. בואו תראו מה קרה שהוא הולך לבית לחם. הוא הולך לבית לחם לחפש אדם בשם ישי. מי זה ישי? אומרים לו. נכנס אליו הביתה, אומר לו, שמעתי שיש לך ילדים, אני רוצה לעשות להם היכרות. היכרות איתם, בוא תעביר אותם. אז הוא מביא לו את הילדים, יש לו 7 ילדים, הוא מעביר את כולם לפניו, ועל כל אחד מהם הקדוש ברוך הוא אומר לו, זה לא זה, זה לא זה, זה לא זה, זה לא זה, ונגמרו כל הילדים. אז שמואל לא מבין, הקדוש ברוך הוא אמר לו שאחד מהילדים של ישי זה המלך. עכשיו, שמואל מבקש מישי להעביר את כל הילדים, הוא מעביר את כל הילדים, והוא אומר לו, התמו הנערים? אז הוא אומר לו, יש עוד אחד שם. כן, אבל יש לי עוד אחד, אתה לא אליו התכוונת, הוא ג'ינג'י. והוא בכלל קטן והוא רואה צאן. רואה צאן, הוא עם הצאן. אז הוא אומר לו, תביא אותו. אני אמרתי לך את כל הילדים להביא. ויעבר ישי את 7 בניו לפני שמואל, ויאמר שמואל ישי, לא בחר השם באלה. ויאמר שמואל ישי, התמו הנערים, ויאמר עוד שער הקטן. והנה רואה בצון, ויאמר שמואל אל ישי שילחה וכחן כי לא נסוב, כלומר לאכול הסעודה, עד בואו פה. וישלח ויביאו והוא אדמוני עם יפה עיניים וטוב רואי. ויאמר השם, קום משחהו כי זהו. והנה שוב הביטוי משיח או משיחה בקשר למלך. קום משחהו כי זהו. ויקח שמואל את קרן השמן וימשך אותו בקרב אחיו, ותצלח רוח השם אל דוד מהיום ההוא ומעלה. ויקם שמואל וילך הרמטה. וזאת משיחתו של דוד המלך למלך. כמו שאמרתי, דוד חשש מהתקדים של שמואל, והקדוש ברוך הוא מבטיח לו, הנה ההבטחה, בספר שמואל בית פרק ז', אומר לדוד כך, כי ימלאו ימיך, ושכבת את אבותיך, והקימותי את זרעך אחריך, אשר יצא ממאיך, והכינותי את ממלכתו. הוא יבנה בית לשמי, וכוננתי את כיסא ממלכתו עד עולם. כי דוד בסוף ימיו רצה לבנות את בית המקדש, הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא אתה תבנה את הבית, אלא זרעך אשר יצא ממאיך, והכינותי את ממלכתו, הוא יבנה בית לשמי, וכוננתי כיסא ממלכתו. עד עולם. שימו לב לביטוי פה, עד עולם. כלומר, זה לא יהיה דבר פוסק, זה יהיה לעולם. אני אהיה לו, לאב הוא יהיה לי לבן אשר באהבותו, כלומר, אם הוא יעווה, יעוות, לא, לא יתנהג כראוי, והוכחתי בשבט אנשים ובנגעי בני אדם. אבל, וחסדי לא יסור ממנו כאשר הסרתי מעם שאול אשר הסרתי מלפניך. זאת אומרת, זו הבטחה שמה שקרה לשאול לא יקרה לך. אבל למה? כי הוא רצה להרגיע אותו. כי הוא מצא חטא. זהו, נגמר. הוא בן יהודה, בגלל יהודה. אוקיי, נסביר את זה, נסביר את זה. בגלל שהוא היה ג'ינג'י. אבל הוא הבטיח את זה. אוקיי, אז הוא מבטיח לו, וחסדי לא יסור ממנו כאשר אסירותי מלפניך, אשר אסירותי מלפניך. אני יכול להגיד, הוא לא רוצה. ונאמן ביתך וממלכתך עד עולם לפניך, כיסאך יהיה נכון עד עולם. שימו לב כמה פעמים זה חוזר לך. עד עולם. עד עולם. ולא רק זה, יש איזה קטע שאתם בטח מכירים. את זה אתם מכירים? מגדיל ישוע. שני פסוקים שחוזרים על עצמם, אחד בשמואל ב', אחד בתהילים, מגדיל ישועות מלכו ועושה חסד למשיחו לדוד ולזרעו עד עולם. מגדול ישועות מלכו ועושה חסד למשיחו לדוד ולזרעו עד עולם. שוב, לדוד ולזרעו עד עולם, ההבטחה פה שלעולם המלך יהיה מזרע דוד. והנה, היה צריך לממש את ההבטחה הזאת וזה קרה שני דורות אחר כך. שלמה מלך אחרי דוד, אבל שלמה בסוף ימיו, בגלל שהוא נשא נשים נוכריות, הוא גייר אותם, אבל הם חזרו בחזרה לגיותם, והם בנו בתים לעבודה זרה הישנה שלהם, שהם הביאו מבית אביהם בירושלים, ושלמה לא מחה בהם, ועל זה כתוב בצורה מאוד חריפה בתנ"ך, ויהי לעת זקנת שלמה נשיו היטו את לבבו. ואם בית המקדש היה בירושלים, היו גם בתי עבודה זרה של הנשים של שלמה, שהיו עובדות עבודה זרה בילדותם, והוא לא מחה בידם. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו כך, ויאמר השם לשלמה, יען אשר הייתה זאת עמך, ולא שמרת בריתי וחוקותיי אשר ציוויתי עליך, כרוע אקרא את הממלכה מעליך, ונתתיך לעבדך, אך בימיך לא אעשנה, למה? למען דוד אביך, מיד בנך אקרא עמה. רק את כל הממלכה לא אקרא, שבט אחד אתן לבנך, שזה רחבעם בנו של שלמה, למה? למען דוד עבדי ולמען ירושלים אשר בחרתי. כי עיר הבירה תמשיך להישאר בירושלים, בית המקדש ימשיך להיות בירושלים, המלך משבט יהודה ימשיך להיות בירושלים, אבל אני לוקח את רוב עם ישראל, 11 וקורע אותם, 11 שבטים, וקורע אותם ממך. מה? קורע אותם לבזלים. קורע את הממלכה, זה היה הפילוג של הממלכה, וככה היה. עבדו של שלמה,
ירובעם בנבט, אחרי מותו של שלמה, לוקח את עשרת השבטים, ונשאר רק שבט אחד ליהודה. שבט אחד, וחלק מבנימין יצטרף אליו גם. נראה את הקטע במלאכים, זה מלאכים א' פרק י' א', אנחנו עוברים לפרק י' א' בהמשך. וירובעם בן נבט, אפרתי, שוב אפרתי, זאת אומרת הוא משבט אפרים, כלומר משבט יוסף, מבני יוסף, שבט אפרים. וירובעם בן נבט אפרתי מן הצרדה, ושם אמו צרועה, אישה אלמנה, עבד לשלמה, וירא מיד במלך. וזה הדבר שהרים ים במלך שלמה, בנה את המילו, סגר את פרץ עיר דוד אביו, והאיש ירובעם גיבור חי. וירא שלמה את הנער כי עושה מלאכה, הוא ויפקד אותו לכל סמל בית יוסף. כלומר, הוא היה אחראי על השבט שלו, שבט יוסף, כלומר, מנשה ואפרים. והיא בעת ההיא וירובעם יצא מירושלים וימצא אותו אחיה השילוני הנביא. אחיה השילוני היה נביא, והוא נתן את הנבואה המפורסמת הזאת נראה, וימצא אותו אחיה השילוני הנביא בדרך, והוא מתכסה בסלמה חדשה. ושניהם לבדם בשדה. ויתפוס אחיה בסלמה החדשה אשר עליו, ויקראיה 12 קראים. ויאמר לירובעם, קח לך 10 קראים. כל אמר השם אלוהי ישראל, הנני קורע את הממלכה מיד שלמה, ונתתי לך את 10 שבטים. והשבט האחד יהיה לו, למען דוד עבדי ולמען ירושלים, העיר אשר בחרתי בה מכל שבטי ישראל. ואיפה ה-12? הוא נתן לו 10 ו-1. בנימין היה מצורף ליהודה. מעניין, בנימין הוא בנה של רחל, לא היה צריך ללכת, אבל בנימין היה מצורף ליהודה. בית המקדש היה בירושלים, כאשר ירושלים עצמה הייתה מחולקת באמצע בית המקדש, החלק הצפוני היה שייך לבנימין, שבט בנימין, החלק הדרומי היה שייך ליהודה. כך שהם היו, הם היו ביחד, כלומר זה היה באופן טבעי כזה שהם ביחד. גם לזה יש סיבה? לכל יש סיבה. אוקיי. יען אשר עזבו והשתחוו להשתור את אלוהי צידונים, לכבוש אלוהי מואב ולמלקום אלוהי בני עמון, ולא הלכו בדרכי לעשות הישר בעיניי וחוקותיי ומשפטיי תמיד כדוד אביו. ודוד אביו, ולא אקח את כל הממלכה מידו, כי נשיא אשיתנו לכל ימי חייו, כלומר על שלמה מדובר פה, למען דוד עבדי אשר בחרתי אותו, אשר שמע מצוותיי וחוקותיי. ביי דו ראי, פעם, בהזדמנות, אני עוד לא יודע, זה... תראו, יש איזה סיפור מאוד מאוד חשוב שצריך פעם לדון בו. אני לא מבטיח לדון בו, כי הוא תיבת פנדורה לא פשוטה, אבל צריך להבין אותו, הוא סיפור מאוד עמוק, וזה הסיפור של דוד ובת שבע. נכון שזה מעניין את כולם, הסיפור של דוד ובת שבע? איך הפיקור. אני צריך לדעת ככה, שהסיפור של דוד ובת שבע הוא בכלל בכלל לא פשוט. אנחנו יכולים לראות דבר מאוד מעניין. התנך לא עושה הנחות לאף אחד. הקדוש ברוך הוא לא עושה הנחות לאף אחד, וגם משה רבנו מצוין שחטא, ובגלל זה הוא לא נכנס. יען אשר לא האמנתם לי, אומר למשה ואהרון, הקדוש ברוך הוא, להקדישני לאלה וכולי, ומקבלים על זה עונש. דוד חטא חטא שנראה על פניו נורא והיום. הוא נראה חטא, ואני אומר הוא נראה, כי צריך ללמוד את זה נכון. כי אני רוצה להראות פה למה אני אומר את הדברים הבאים. זה נראה כאילו שמדובר היה בלקחת אשת איש, ולשלוח את בעלה, להוציא אותו לרגע לכאורה, לא עוול בכפו, זה נראה מעשה חזירות מאוד מאוד גדול. וזה נראה מאוד לא טוב, כתם מאוד גדול על השם של דוד. ואף, ככה זה נראה, בטח אחרי הפרשנות של הגשש החיוור על המשקפת וכו'. וזה הבעיה, אנחנו משם לומדים, אלה התובנות שיש. וגם נתן הנביא יסר אותו, נכון, כבשת הרע. אבל, כתוב שם בהמשך את הסיפור, יש הרי ככה, כשנתן הנביא בא אליו והוכיח אותו, והוא אמר לו, אתה האיש, מה הייתה התגובה של דוד? את זה כולם שוכחים, מה הייתה התגובה של דוד? מיידית הוא אמר, חטאתי, והוא חטא כמו, וזה אומר עוד פעם, שדוד כמו כל האנשים האחרים, הוא בן אדם, ובן אדם יכול לחטוא, אבל יש בן אדם שחוטא ומתכחש לחטא. דוד הודה מיידית, ולקח על עצמו כל עונש שרק אפשר, והוא קיבל עונש, קיבל עונש, הבן שלו מת, ורק אחר כך נולד שלמה. דוד היה בעל תשובה גדול מאוד, הוא עשה חטא, דוד, nobody perfect, ודוד עשה חטא, החטא אגב הוא לא מה שאנחנו חושבים, ובשביל זה צריך ללמוד כל הסוגיה הזאת לעומק, אמרתי פעם בהזדמנות. אני רק רוצה להראות לכם דבר מעניין. התנך לא עושה הנחות לאף אחד. שלמה לכאורה היה מלך צדיק, היה מלך חכם, בנה את בית המקדש. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה, שימו לב, אני קורא את זה עוד פעם, יען לא עשה, לא הלכו בדרכי לעשות הישר בעיני וחוקותי ומשפטי כדוד אביו. זאת אומרת, כשמשווים את שלמה לדוד, כשהקדוש ברוך הוא משווה את שלמה לדוד, הוא אומר לשלמה, אתה לא כמו דוד. אתה לא כמו דוד. והוא אומר עוד פעם, אני עושה את זה לא בגללך, אלא בגלל שהבטחתי לדוד, בגלל דוד עבדי.
והוא אומר את זה הלאה בצורה מאוד ברורה, הנה תראו, ולא אקח את כל הממלכה מידו, כי נשיא השיתנו לכל ימי חייו, למען דוד עבדי אשר בחרתי בו, אשר שמר מצוותיי וחוקותיי. כלומר, הקדוש ברוך הוא מעיד עליו, שהוא שמר. אבל לכאורה היה שם את החטא של בת שבע. היה את החטא, נכון? היה חטא, והייתה תשובה שלמה וגמורה על החטא הזה. הוא גם נהנה שם. והכלל הוא... מה הייתה התשובה? אני עכשיו לא יכול להיכנס לנושא של חטא דוד ובת שבע. אמרתי, זה נושא שצריך ללמוד אותו בזמן. בסיפור אחר. אנחנו צריכים ללמוד את הסוגיה הזאת. אבל היה שם תשובה, ומפה רק אפשר ללמוד שאין דבר העומד בפני התשובה. גם דברים שנראים חטאים נוראים גדולים. אין דבר העומד בפני התשובה, בגלל שעושים תשובה. עכשיו, דוד עשה תשובה שלמה, והקדוש ברוך הוא קיבל את התשובה שלו. יש פרק בתהילים, יש כמה פרקים בתהילים שמדברים על זה. לדוד בבוא אליו נתן הנביא. התוכחה הזאת, אז יש שם קטע שלהם, כדאי ללמוד את הפרק הזה בתהילים כדי להבין מה עשה דוד בעקבות התוכחה של נתן הנביא. בכל מקרה, בסופו של דבר, אחרי שהוא עשה תשובה, נמחק לו העניין הזה, והקדוש ברוך הוא אומר שאם אתה משווה את שלמה לדוד, אין מה להשוות את שלמה לדוד, כי דוד שמר את מצוותיי וחוקותיי. ולקחתי המלוכה מיד בנו, ונתתי לך את עשרת השבטים, ולבנו אתן שבט אחר למען להיות ניר לדוד עבדי כל הימים לפניי בירושלים, העיר אשר בחרתי לי לסור שמי שם. ואותך, הוא מדבר פה עכשיו, אחיה של אלוני מדבר עם ירובעם בן נבט, ואותך אקח, ומלכת בכל אשר תאווה נפשך, והיית מלך על ישראל, והיה. אם תשמע את כל אשר הצווה, כבר הלכת בדרכי ועשית הישר בעיניי לשמור חוקותיי ומצוותיי, כאשר עשה דוד עבדי, דוד עבדי, שוב חוזר על זה, והייתי עמך ובניתי לך בית נאמן כאשר בניתי לדוד, ונתתי לך את ישראל. ואענה את זרע דוד למען זאת, כלומר בגלל המחדלים, אך לא כל הימים. עכשיו גם כאן, הסיפור של ירובעם גם הוא סיפור גדול. ירובעם בנבט קיבל הזדמנות פז, קיבל הזדמנות מדהימה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אם תעשה מה שנכון, אתה מקבל מדרגה מקבילה לשל דוד. אבל ירובעם לא עשה את זה. ירובעם מיד אחרי שנתמנה למלך, בנה שני בתי מקדש לעבודה זרה, אחד בבית אל ואחד בבית דן, והחטיא את ישראל, הוא אחד משני המלכים בישראל שאין להם חלק לעולם הבא. כל ישראל שאין להם חלק לעולם הבא, שני מלכים בישראל אין להם חלק לעולם הבא, זה ירובעם בן נבט ואחאב בן עומרי. שני מלכים שהיו רשעים במיוחד. אבל לירובעם הייתה הזדמנות, הוא קיבל פה הזדמנות פז והוא לא לקח אותה. בגלל, שוב, סיבות שצריך לדבר עליהן בהזדמנות. אז זה ההיסטוריה. עכשיו בואו נלך לעתיד, בואו נלך אלא מה הולך לקרות. מה הולך לקרות. בנבואת יחזקאל, בפרק ל"ז, אתם בטח מכירים את החלק הראשון של פרק ל"ז ביחזקאל, נכון? אני אגיד לכם למה אתם מכירים, אני אגיד לכם את הכותרת, אתם תגידו כן מכירים. חזון העצמות היבשות, שמעתם? אלף עצמות הלכו אחריו בשיר. זה בבגרות. חזון העצמות היבשות זה פרק ל"ז, החלק הראשון של פרק ל"ז, 15-14 הפסוקים הראשונים של פרק ל"ז זה חזון העצמות היבשות. בתמצית, אני רק אסכם את זה, חזון העצמות היבשות זה מסר, שבו הקדוש ברוך הוא שולח באמצעות חיזיון שרואה יחזקאל, מסר לעם ישראל באחרית הימים, וזה מדהים, כל פעם שאני קורא את זה מחדש ואתה שומע את החדשות של היום, אתה ממש, וואו, אתה רואה, הוא אומר כך, באחרית הימים, זה בעצם המסר שם בנבואה, באחרית הימים, אחרי שיעבור זמן רב, עם ישראל יהיה בגולה זמן רב מאוד, כשנסתכל על המצב של עם ישראל נוכל להגיד, מדובר פה בפגר, עם ישראל זה מת, פגר עם עצמות יבשות, זאת אומרת, הוא לא מת לפני דקה, הוא מת לפני הרבה זמן, קח לך עץ אחד, וכתוב עליו, ליהודה ולבני ישראל חבריו. ולקח עץ אחד, וכתוב עליו, ליוסף עץ אפרים ולכל בית ישראל חבריו. נבין? קח לוח של עץ, תכתוב עליו את המילים האלה. מה המילים? שני לוחות של עץ, שונים. על אחד תכתוב ליהודה ולבני ישראל חבריו, זה שלוש מילים, ליהודה ולבני ישראל חבריו. על העץ השני תכתוב ליוסף עץ אפרים ולכל בית ישראל חבריו. עכשיו, הוא אומר לו, אתה, אחרי שכתב את זה, קח את העצים האלה וקרב אותם אחד אל אחד, אחד אל אחד, לך לעץ אחד, והיו לאחדים בידיך. כלומר, אתה תקרב את העצים האלה והם יתמזגו להיות עץ אחד. השניים לא יהיו שניים, יהיו אחד. עכשיו, אנשים שיראו אותך עושה את הדבר הזה, כותב את זה, רואים בהתחלה שזה שני עצים, אחרי זה מתחברים לבד, וכאשר יאמרו אליך בני עמך לאמור, לא תגיד לנו מה אלה לך,
דבר עליהם כל אמר השם אלוהים. הנה אני לוקח את עץ יוסף אשר ביד אפרים, ושבטי ישראל חבריו, ונתתי אותם עליו את עץ יהודה ועשיתים לעץ אחד, והיו אחד בידי. והיו העצים אשר תכתוב עליהם בידך לעיניהם. ודבר עליהם, כה אמר השם אלוהים, הנה אני לוקח את בני ישראל מבין הגויים אשר הלכו שם, וקיבצתי אותם מסביב, והבאתי אותם אל אדמתם, ועשיתי אותם לגוי אחד בארץ, בערי ישראל. ומלך אחד יהיה לכולם למלך, ולא יהיו עוד לשני גויים, ולא יחצו לשתי ממלכות עוד. כלומר, כאן הוא מבטיח לו שהתקדים הזה של שתי הממלכות, ממלכת ישראל לצידה של ממלכת יהודה, לא יחזור באחרית הימים. הם יבואו משני כיוונים, אבל הם יתמזגו לדבר אחד. במילים אחרות, יוסף יחזיר את המלכות חזרה ליהודה. עכשיו אני צריך להבין פה, כמה שזה יתאפשר לנו בדקות הלא רבות שנותרו, להבין למה זה צריך להיות ככה, אבל זה מה שהולך להיות. זאת אומרת, המצב הזה של התפלגות הממלכה היה חלק מן הגלות. אנחנו רגילים להסתכל על המושג גלות, חורבן בית ראשון, או אפילו לפני זה, גלות עשרת השבטים, כשלוקחים את העם וטריטוריאלית מגלים אותו מארצו. חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, גלינו מארצנו. צריך לדעת שגלות, אנחנו הראינו את זה, בעצם השנה לא יצאנו לדבר על חנוכה, אבל בחז"ל כתוב שיש ארבע גלויות, ארבע עמים הגלו אותנו מארצנו, ארבע ממלכות הגלו אותנו, גלות בבל, גלות פרס, גלות יוון וגלות אדום, רום. גלות יוון היא בעייתית מאוד, כי הרי היוונים בעולם לא הגלו אותנו מארצנו. היוונים כבשו את הארץ והיינו תחתיהם, מאלכסנדר עד אנטיוכוס, אבל הם לא הגלו אותנו מארצנו. למה בכל זאת זה נקרא גלות יוון? זה נקרא גלות יוון. והסיבה שגלות זה לא רק גלות טריטוריאלית, אלא זה גם גלות רעיונית. גלות זה, ההגדרה הפנימית האמיתית, העמוקה של גלות זה כשדברים נמצאים שלא במקומם. כשהדברים נמצאים לא במקום הנכון שלהם, לא רק בני אדם לא נמצאים על אדמתם. הם יכולים להימצא על אדמתם, הם נמצאים במקום אחר מבחינת הייעוד שלהם, זה נקרא גלות. גלות זה שהדברים לא במקומם. ולכן הגלות התחילה לא בגלות עשרת השבטים, לא בחורבן בית ראשון. הגלות התחילה בהתפלגות הממלכה. כבר אז הייתה גלות. זאת אומרת, המצב הזה שאין מלך אחד שמאחד את כל שבטי ישראל, זה כבר לא המצב הנכון. זה כבר במידה מסוימת גלות. והוא אומר שבאחרית הימים כשתבוא הגאולה, הגאולה תהיה שלמה. זאת אומרת, לא יהיה מצב שעוד פעם יהיה שתי קבוצות. בסדר? זה הנבואה כאן של החיבור של... עכשיו תראו את המשך הפרק. ולא יתמו עוד בגילוליהם ובשיקוציהם ובכל פשעיהם, והושעתי אותם מכל משפותיהם אשר חטאו בהם, וטיהרתי אותם, והיו לי לעם, ואני אהיה להם לאלוהים, ועבדי דוד מלך עליהם, ורואה אחד יהיה לכולם. זאת אומרת, הוא לא מדבר פה על דוד הפרסונל, אלא בדיוק על העיקרון שעליו דיברנו קודם לכן, שדוד מלך ישראל חי וקיים. מה זה, מה זה דוד מלך ישראל חי? הוא מת. הוא מת, קברו אותו. אלא מה? שהמלכות של דוד קיימת לעולם. ומה שהוא אומר פה זה שיהיה פה מלך אחד, עבדי דוד מלך עליהם ורואה אחד יהיה לכולם, ומשפטי ילכו וחוקותי ישמרו ועשו אותם, וישבו על הארץ אשר נתתי לעבדי ליעקב אשר ישבו באבותיכם. הנבואה הזאת היא נבואה לאחרית הימים. היא נבואה שעוד לא קרתה, היא נבואה שהולכת. ושימו להם מה כתוב שיקרה פה. לא רק שעם ישראל יקובץ ולא יחולק לשניים עוד, ולא רק שיהיה מלך אחד שימלוך עליהם, אלא גם הם ילכו, שימו להם, הקדוש ברוך הוא אומר ככה, ובמשפטי ילכו, וחוקי ישמורו, ועשו אותם, וישבו על הארץ אשר נתתי לאבי ליעקב אשר ישבו באבותיכם, וישבו עליה המה ובניהם ובני בניהם עד עולם. ודוד עבדי נשיא להם לעולם, וקראתי להם ברית שלום, ברית עולם יהיה אותם, ונתתים, והרבאתי אותם, ונתתי את מקדשי בתוכם, זה נבואה בבית שלישי, ונתתי את מקדשי בתוכם לעולם, והיה משכני עליהם, והייתי להם לאלוהים, והם היו לי לעם, וידעו הגויים כי אני השם מקדש את ישראל להיות מקדשי בתוכם לעולם. זאת אחת מהנבואות הכי מדהימות על אחרית הימים. יש כמה גויים שלא יודעים את זה. מה? יש כמה גויים שלא יודעים את זה. נכון, אבל הם ילמדו, אנחנו בשביל זה פה, קודם כל אני אומר שאנחנו אמורים להיות המדריכים שלהם. אז אנחנו קודם כל בעצמנו צריכים ללמוד מה ללמד אותם. דוגמה אישית, דוגמה אישית. כן, אני, הנה, בואי תראי, אני אדלג פה שני שקפים רק בגלל ההערה שלך. וזכריה בפרק ח' כתוב דבר מאוד מעניין. הנביא זכריה הוא מן הנביאים האחרונים, חגי זכריה ומלאכי. הנביא זכריה מתאר את התפקיד של עם ישראל באחרית הימים. תראו מה אנחנו צריכים לעשות, אגב כדאי להתחיל ללמוד כי זה כנראה לא נורא רחוק. כל אמר השם צבאות, עוד אשר יבואו עמים ויושבי ערים רבות, והלכו יושבי אחת אל אחת לאמור,
הלוך, נלכה הלוך לחלות את פני השם ולבקש את השם צבאות, אלכה גם אני, כך יגידו הגויים, רואות העולם. ובאו עמים רבים וגויים עצומים לבקש את השם צבאות בירושלים ולחלות את פני השם. כל אמר השם צבאות, בימים ההמה, אשר יחזיקו 10 אנשים מכל לשונות הגויים, ויחזיקו בכנף איש יהודי, לאמור, נלכה עמכם, כי שמענו אלוהים עמכם. זאת אומרת, אנחנו אמורים להיות, זה המושג שבמקומות אחרים בנבואה כתוב שהוא נקרא אור לגויים. אור לגויים זאת אומרת שאנחנו אמורים להדריך אותם. הם ירצו, זה כל תהיה שאיפתם, הם לא יהיו להם שאיפות אחרות. רק כל 10 גויים יחזיקו בכנף של איש יהודי, בוא תלמד אותי, בוא תהיה המורה שלי, תהיה המורה הרוחני שלי, תאיר את עיניי, תלמד אותי. והם יבואו לירושלים, בירושלים יהיה מקום, יש שם מדרשה גדולה לכל העולם. שם ילמדו את האמת הרוחנית על הבריאה. זה מה שהולך לקרות. אז זה באחרית הימים, נכון? אבל לפני שאומות העולם ידעו מזה, אנחנו צריכים לדעת מזה. צריכים להתחיל להתכונן, כל אחד מאיתנו לפחות מן כף. לפחות 10 יהודים, לפחות 10 גויים צריכים להיות מודרכים על ידינו. צריכים ללמוד כדי שנוכל ללמד. נכון? בשביל זה אנחנו באים לפה. אוקיי, בואו נראה בקצרה עוד שני קטעים בקשר למי אמור להיות משיח בן דוד, מה אמורים להיות כישוריו ותפקידיו. בקצרה, נבואה מפורסמת בישעיהו. חלק מהפסוקים האלה אתם בטח מכירים, אבל עוד מעט. ויצא חוטר מגזע ישי, ונצר משורשיו יפרה, מגזע ישי, כלומר מזרע דוד. ונחה עליו רוח השם, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת השם, והריחו ביראת השם, ולא למראה עיניו ישפוט, ולא למשמע אוזניו יוכיח, ושפט בצדק דלים, והוכיח במישור לענבי ארץ. ויקה ארץ בשבט פיו, ורוח שפתיו ימית רשע, והיה צדק אזור מותניו, והאמונה אזור חלציו. עד כאן אתם פחות מכירים מפה, בטוח אתם מכירים. וגר זאב עם כבש, נכון? ונמר עם גדי ירבץ, ועגל וכפיר ומרי יחדיו, ונער קטון נוהג בה, ופרה ודוב תראינה יחדיו, ירבצו ילדיהם, ואריה כבקר יאכל תבן, ושעשר יונק על חור, על חור פטן, חור של נחש, כן? ועל מאורה צפעוני גמול ידו הדה, לא יראו ולא ישחיתו בכל הקודשי, כי מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. מה שכתוב פה בעצם בעומק העניין זה שסיבת כל הרעות בעולם, זה ירידת מדרגת האדם מהמקום שבו הוא צריך להיות. אם האדם היה נמצא במקום הנכון, לא היה טרף. אפילו החיות, החיות, בעלי החיים, היו מתנהגים בצורה יותר... זה שלום עולמי? זה השלום המדובר. זה לא רק שלום בין בני אדם. עולמי. הפירוש של המילה שלום, נתנו על זה גם כן פעם שיהיו פה, השורש של המילה שלום זה אותיות שין למד מם, שמשמעותם שלמות. וברגע שיש שלמות, אין פגיעה. האדם לא מתקיים על חשבון האחר. לא בפגיעה מילולית, לא בפגיעה פיזית, לא, כמובן לא בהריגה ורצח וכן הלאה, וגם אצל בעלי החיים. הכל פשוט יהיה מושלם, כל דבר יהיה במקומו, כל החלקים יתפקדו כחלקים של פאזל אחד גדול, אבל בשביל זה צריך אמת אחת שתאחד את כולם, וזה החזון או התקווה לאחר ירושלים. ירושלים עיר שלם. נכון, נכון. לא רק זה. המילה ירושלים זה מילה... המילה ירושלים זה לשון ראייה. יראו שלם. ראייה של השלמות. שם זה יהיה, במקום ההוא. והיה ביום ההוא, שורש ישי אשר עמד לנס עמים, אליו גויים ידרושו. כלומר, כולם ילכו, כל אומות העולם יבואו לדרוש, ללמוד ממנו. והייתה מנוחתו כבוד, והיה ביום ההוא יוסיף השם שנית ידו לקנות את שאר עמו אשר יישאר מאשור ממצרים, ומפטרוס, ומכוש, ומאלם, ומשנער, ומחמת, ומאיי הים קרי אמריקה. ונסע נס לגויים, ואסף נדחי ישראל. כן, זה קיבוץ גלויות. ונפוצות יהודה יקבץ מארבע כנפות הארץ, ושרה קנאת אפרים. וצוררי יהודה יקנתו. אפרים לא יקנה את יהודה, ויהודה לא יוצר את אפרים. שוב, יהודה ואפרים מתאחדים. ואף הוא בכתף פלישתים, הם היחדיו ויבוזו בבני קדם וכו' וכו'. טוב. אוקיי. אלה הפסוקים בישעיהו. שוב, מכל הדברים האלה אנחנו רואים שבאחרית הימים יש איחוד בין יהודה לבין אפרים. ועכשיו השאלה היא מה מקומו של משיח בן יוסף בעניין הזה, משיח בן דוד. אני אנסה בקצרה כי כבר די מאוחר. זאת אומרת, לא נורא מאוחר, אבל עדיין אני יכול אולי ב-10 דקות לנסות לדחוס משהו. כדי להבין את כל הסיפור הזה, שוב, עכשיו פה נרד לרמדים יותר עמוקים. הכל מתחיל בעצם מיעקב, ואני רוצה לחזור שוב על הפסוק המפורסם בתהילים שהשתמשנו בו המון בשיעור שעבר. רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. מה שזה אומר, זה שיש תוכנית על. יש את עצת השם. במדרש זה מופיע על הפסוק,
כשיעקב בפרשת וישב שולח את יוסף לראות מה שלום האחים שלו, אז אתם יודעים איך זה כתוב בפסוק? וישלחהו מעמק חברון, ויבוא שכמה. עמק חברון, כל מי שמכיר את הארץ יודע שחברון נמצאת על הר. מה זה עמק חברון? אין עמקים בחברון. אומר המדרש, מעמק חברון, מעיצה עמוקה של בורא העולם. כלומר, כל המהלך פה היה מהלך מתוכנן. היה פה איזה מהלך, זה נראה, לנו האנליסטים החכמים שיושבים פה, על פני הסרפס של כדור הארץ, נראה לנו שאנחנו מבינים את ההיסטוריה. אנחנו צריכים לדעת שיש תוכנית על, וזה נקרא עומק, מעומק עצתו של בורא עולם. בסדר, יש פה מהלך. עכשיו בואו נראה קצת, איך הדברים נראים. כשיעקב ברח מפני עשיו אחי והגיע לחרן, עוד לפני שהוא פוגש את לבן, הוא פוגש את הבת שלו, את רחל. נכון? אז אתם זוכרים, הראיתי לכם את הגמרא שמה, שהוא שאל אותה, מוכנה להתחתן, אז היא אומרת לו, כן, רק אבא שלי רמה, יהיה לנו קצת בעיות עם זה. אבל שניהם ידעו שזה זה. יעקב אהב את רחל ורצה את רחל. לבן רימה אותו ונתן לו את לאה. רימה אותו. אז אחרי שהוא רימה אותו, אז הוא כבר נשוי ללאה, בסדר, אבל הוא רוצה גם את רחל. אומר לו, לבן, אין בעיה, תעבוד עוד 7 שנים, קח גם את רחל. והוא עבד עוד 7 שנים וקיבל את רחל, קיבל את רחל עוד לפני זה, אבל, זאת אומרת, הוא התחייב על 7 שנים. וגם כשהם היו נשואים, כתוב בפסוק, ויאהב את רחל מלאה. יעקב כל הזמן אהב את רחל. עד כדי כך כתוב, ותרר לאה כשנואי. כלומר, לאה הרגיש את זה, מאוד קל להרגיש דבר כזה. כלומר ש... אוקיי. מסכנה. וכתוב, שוירא השם כשנואה לאה, ויפתח את רחמה ורחל לקרה. ולכן היא ילדה לפני רחל את ראובן, שמעון, לוי ויהודה. ואחרי זה תעמוד מלדת וכו'. וכל הילדים שלה. יעקב אהב את רחל. ורחל הייתה מאוד מתוסכלת מזה שאין לה ילדים. והיא באה ליעקב ואמרה לו, אבא לי בנים, ואם אין מתה אנוכי. אז הוא אומר לה, תחת אלוקים, אני יש אמנה ממנה פרי בטן. בסוף, אלוקים פוקד את רחל, קיבלת הדודאים. לבן, והיא קוראת לבן הזה יוסף. למה היא קוראת לבן הזה יוסף? כתוב שם, יוסף לי השם בן אחר. והבן האחר הזה הרג אותה. זאת אומרת, כמובן לא בכוונה, אבל כשהיא ילדה את בנימין, כתוב, היא קראה לו בן עוני, כלומר בן כוחי. ואז היא מתה תוך כדי לידה. יעקב מאוד מאוד אהב את רחל, והוא רצה את רחל. הוא לא... זה שהוא התחתן עם לאה, זה לא היה בתוכנית שלו. לא היה בתוכנית שלו. עכשיו אני רוצה שוב להראות לכם כמה דברים. בסוף הפרשה הבאה, כשיעקב מברך את השבטים, לא בסוף, בסוף ספר בראשית, פרשות ויחי, הוא מברך את כל השבטים והוא אומר את הדברים הבאים לראובן. ראובן, בכורי אתה, כוחי וראשית עוני. זה אומר ככה, שראובן נולד מהחתונה הבלתי מתוכננת של יעקב את לאה. כתוב, ויהי בבוקר והנה לאה. זאת אומרת, שכשיעקב היה עם לאה, הוא היה בטוח שמדובר ברחל. רק בבוקר הוא מגלה שהיא לאה. ומזה נולד ראובן. וראובן, אם כן, שהוא הבכור של לאה, היה במחשבה של יעקב, כאילו שהוא הבן של רחל. וזה לא היה כך. ושוב, אנחנו רואים פה דבר מאוד... עכשיו, ראובן היה אמור להיות הבכור. הוא לא היה הבכור. הוא לא קיבל את הבנפיט של הבכורה. כי בבכורה של בני יעקב היו צריכים להיות 3 חלקים לבכור. 3 דברים חשובים. הכהונה, המלכות, הכהונה המלכות והנטילה פי שניים, כי הבכור נוטל פי שניים. זה מה שהיה אמור לקבל ראובן. בגלל סיפור ששוב, אני לא אכנס עכשיו לפרטים שלו, וזה לא מה שאנחנו חושבים, כתוב שאחרי שמת רחל, ראובן הלך ושכב את בלהה פילגש כן. אביו, וישמע יעקב. הוא הביא אותה מיטה. הוא לא שכב איתה, ממש, הוא התערב. יעקב אהב את רחל, ולכן הוא היה דר באוהלה של רחל כל הזמן. אחרי מותה של רחל, הוא עבר לשים את עיקר דיורו אצל בלהה שהייתה שפחת רחל. וראובן מאוד כעס על זה. הוא אמר, מלא... עכשיו,
אבל לאה היא האימא שלי, והיא בעצם... הראשונה. בילה וזלפה הם רק השפחות, הם לא... אז הוא העביר את המיטה של יעקב לאוהלה של לאה אימו, ועל זה כתוב עליו, הישכב את בלהה פי הגשמי. בכל מקרה, כתוב שם בברכה שהוא נותן לו בסוף, ראובן בחורי אתה, כוחי וראשית עוני, יתר שאת ויתר אז. פחז כמיים אל תותר, כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצואי עלה. אומר התרגום במקום, מכיוון שעשית את זה, לכן הפסדת את כל שלושת הדברים שהיו אמורים להיות שלך. והם, בתור בכור, היית צריך להיות גם הכהן, גם המלך, וגם לקבל פי שניים בנחלה. הפסדת את זה. כשהוא הפסיד את זה, לאן זה הלך? זה הלך ליהודה. לא לגמרי. זה הלך ליהודה, ליוסף וללוי. זה התחלק. נראה. ומה עם שמעון? שמעון היה לו סיפור. אוקיי. שמעון עם השכם. לא, אני מדברת על בני לאה. נכון, נכון. זה עבר ליהודה. למה זה עבר ליהודה? נראה. מה קרה לשמעון? נכון. קודם כל בקשר לשני החלקים שלא קשורים עכשיו ליעקב אבינו. ליעקב אבינו יש שלושה חלקים. המלכות של עם ישראל, מי יהיה המלך מבניו, מי יהיה הכהן ומי מקבל פי שניים. עכשיו מי שמקבל פי שניים זה לא קשור רק ליעקב, זה קשור בתורה, תמיד הבכור מקבל פי שניים. למה? אבל מה הסיבות? למה הבכור מקבל? יש לכם שאלות טובות. לא, השאלות המצוינות. יש לי גם תשובות טובות. הכל תשובה על שאלה כזאת, תיקח אותנו למקום אחר. תראו רגע את הפסוקים פה, אני לא כתבתי את זה. אני לא, תראו, זאת התורה. עכשיו, יש איזה הסברים, אני לא יכול עכשיו להסביר את הכל, אי אפשר. בואו נראה רק את הפסוקים בספר דברים. כי תהיינה לאיש שתי נשים, האחת אהובה והאחת צנועה, וילדו לו בנים, האהובה והצנועה, והיה הבן הבכור לשניאה. והיה ביום המחילו את בניו את אשר יהיה לו, לא יוכל לבקר את בן האהובה על פני בן השנואה הבכור, כי את הבכור בן השנואה יכיר לתת לו פי שניים בכל אשר ימצא לו, כי הוא ראשית עונו לא משפט הבכורה. שימו לב מה כתוב כאן, שמישהו ראשית עונו לא משפט הבכורה, ומשפט הבכורה זה אומר לתת, לקבל פי שניים. ראובן היה ראשית עונו, כך כתוב, הוא אומר לו, כוחי וראשית עוני, הוא היה צריך לקבל את זה, הוא לא קיבל את זה. מי קיבל את זה? יוסף. יוסף קיבל פי שניים, למה? כמה שבטים יש? 12, אבל בפועל יש 13, למה? מכיוון שיוסף מקבל שני שבטים. ראובן מקבל שבט אחד, שמעון מקבל שבט אחד, לוי יהודה, שבט אחד. הנה נראה, בפרשת ויחי, פרשה של שבוע הבא. ואתה שני בניך, אומר יעקב ליוסף, ואתה שני בניך נולדים לך בארץ מצרים, עד בואי אליך מצרים, עלי הם. אפרים ומנשה, כראובן וכשמעון יהיו לי. ומולדתך אשר הולדת אחריהם לך יהיו על שם אחריהם יקראו בנחלתם, אבל ראובן ושמעון הם כמו הילדים שלי. זאת אומרת, הם חלק מהשבטים. אז הוא מקבל פי שניים. כלומר, את מה שהיה במקור מגיע לראובן, מקבל יהודה, לא, בשלב הזה, כלומר, את הדבר הזה של הפי שניים מקבל יוסף. וזה מה שהוא חוזר ואומר לו בהמשך הפרק, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך. אני נותן לך יותר מאשר האחים שלך שלקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. מה שקרה, אני אעבור רגע למצגת השנייה, בסדר? זה לא ייקח עוד הרבה זמן. Hopefully. אפילו כל הלילה. לא עושה פסקה רבה. שהמשיח יבוא. איך? עד מרץ, בבית זה. מה קרה? היה בדברי, ב-ATD, אפשר להגיד, בדברי זה גם. אתה דבר על הסיכרי. הנה, תראו את זה כאן רגע. מה יהיה בימות המשיח עם כל הרופאים בעיניים עבודה? באתי לזה. לא צריך ללמוד רפואה בכלל. אנשים לא מתים, חיים. נכון, כתוב, היה הנער בן 100 שנה ימות. לא צריך ללמוד רפואה. הנה תראו, בפרשה הבאה אנחנו נראה שיעקב מברך את השבטים. לפני שהוא מברך את השבטים, הוא מזמן אליו את יוסף. ויוסף מגיע אליו עם שני הילדים שלו, עם מנשה ועם אפרים, והוא מגיש לו אותם כאשר מנשה הוא הבכור ואפרים הוא הצעיר יותר, נכון? כשיעקב מברך אותם הוא מסכל את ידיו, והוא שם את יד ימינו על אפרים שהוא הצעיר. יוסף מנסה להגיד לו, תשמע, טעית פה, הוא הבכור. אז הוא אומר לו, אני יודע, זה לא, אני יודע, בכוונה זה ככה.
ואז הוא מברך את אפרים. עכשיו, בספר דברי הימים כתוב כך, ובני ראובן בכור ישראל כי הוא הבכור. זה פסוק בדברי הימים פרק א', דברי הימים א' פרק א'. ובני ראובן בכור ישראל כי הוא הבכור, ובחללו יצואי אביו, ניתנה בכורתו לבני יוסף, בן ישראל, ולא להתייחס לבכורה, כי יהודה גבר באחיו, ולנגיד ממנו, והבכורה ליוסף. מה כתוב בפסוק הזה? כלומר, הבכורה שהייתה אמורה להיות ראובן עוברת ליוסף. אבל לא להכל, אלא רק לחלק. כי את השלטון, את הנגיד, המלך, זה יהודה. מסביר רש"י. ובני ראובן בכור ישראל, ואם תאמר, אם כן, שיהיה בכור, למה לא יצא ממנו מלכות? למה יוסף הוא לא המלך? כי הוא בוודאי הבכור, ובחללו יצא... לא, סליחה, למה ראובן הוא לא המלך? כן? כי הוא בוודאי הבכור, ובחללו יצא אביו, ניתנה בכורתו לבני יוסף. ואם תאמר, אם כן, למה לא מלכו בני יוסף? כך רש"י שואל, לכך אמר, ולא להתייחס לבכורה. חלק בכורות ולא בכור. כי יהודה אפילו לא חילל ראובן הבכורה ולא נלקחה ממנו, אפילו אחי הגון יהודה למלוך. כי יהודה גבר באחיו שנאמר גור אריה יהודה, ולנגיד ממנו שיצא ממנו מלכות. ועל שם כך נקרא המלך נגיד, שהוא המוציא והמביא, כלומר לפי דיבורו, הגדו, יוצאים ובאים. והבכורה והמלכות ניתנה לראובן, וניתנה המלכות ליהודה, כדכתיב כי יהודה גבר באחיו, אבל חלק הבכורה ניתן ליוסף לשני בניו. זאת אומרת, מה שקרה פה זה שהייתה חלוקה, לא, נשאיר עכשיו את הכהונה, הכהונה הלכה ללוי, מסיבות מסוימות. שני הדברים האחרים שהיו, המלכות ושני החלקים בבכורה, התחלקו בין יוסף ויהודה. יוסף מקבל את שני השבטים, אבל את המלכות מקבל יהודה. עכשיו בואו נראה, הלאה, נסכם, אני רוצה לסכם את השיעור הקודם, כלומר, את השיעור שממנו התחלנו, יעברנו פה למצגת אחרת, רק כדי להראות לכם את המקור הזה. בואו נראה, יש פה עוד משהו שצריך לראות? כן, כדאי לראות. בואו נבין מה המשמעות של יוסף ויהודה כמלכים, כי שני המלכים, רק לכל אחד מהם יש את החלק שלו. יוסף הוא, הוא היה המלך הראשון, הוא השליט על הארץ, נכון? כך כתוב פה, ויוסף הוא השליט על הארץ, הוא המשביר לכל עם הארץ. ויבוא אחרי יוסף להשתחוות לאפיים ארצה, כלומר, מבחינתו של עם ישראל, התפקיד של יוסף זה להיות האחראי הכלכלי. הוא היה שר האוצר הראשון, הוא זה שפרנס את עם ישראל בגולה הראשונה של התגלות מצרים, אבל ליהודה יש תפקיד אחר. כשיעקב שומע שיוסף נמצא במצרים, הוא שולח את יהודה לפניו, נכון? ואת יהודה שלח לפניו אל יוסף, להורות לפניו גושנה. יעקב עכשיו יורד למצרים, עם כל השבטים יורד למצרים, הוא בעצמו, הוא שולח את יהודה לפניו להורות. מה זאת אומרת להורות? להיות צייר. שלח לפניו את יהודה להכין לו בית בגושן, לפי שהוא הגיבור והזריז משאר האחים. ודקדקו רבותינו זיכרונם לברכה אחר מילת להורות ואמרו להתקין לו בית תלמוד שיש שם מורה הוראה שיהיו השבטים הוגים בתורה מלשון להורות לשון הוראה. זאת אומרת, אנחנו רואים פה בגדול, בלי להיכנס עכשיו לפרטים, שיש פה שני תפקידים. יש את התפקיד של יוסף שעניינו הוא להיות זה שמאפשר קיום פיזי טכני לשבטים אז, לעם ישראל בכלל, וזה התפקיד של משיח בן יוסף באחרית הימים. לסדר את כל העניין הטכני של הארץ, של הכלכלה, של הדברים האלה, ואז התפקיד של יהודה זה להיות מלך בשם השם, כמו שכתוב על דוד, שהוא ישב על כיסא השם, שלמה מולך ישב על כיסא השם, זאת אומרת, להורות את עם ישראל, יש פה שני תפקידים, התפקיד הפיזי והתפקיד הרוחני. אז התפקיד הפיזי הוא התפקיד של יוסף, התפקיד הרוחני, ובאמת אנחנו רואים ששוב, מי שכבש את הארץ היה יהושע בן נון, למרות שיהושע בן נון היה גדול בתורה, משרתו יהושע בן נון נער לא ירוש מתוך האוהל. כלומר, היה תלמידו המובהק של משה רבנו. כלומר, גם לעשות את התפקיד הכלכלי, אתה צריך לעשות את זה עם התובנה והידיעה מה המשמעות הרוחנית של זה. אבל בפועל, זה הסיפור. עכשיו, כשיעקב אהב את יוסף, יעקב ראה את יוסף, והוא ראה שיוסף הוא המלך, והוא רצה שיוסף יהיה המלך. אבל הקדוש ברוך הוא היו תוכניות אחרות. כי המשיח הוא מדוד, הוא מיהודה. עכשיו, כל העניין הזה של משיח בן, דוד, זה דבר גדול. אם ראיתם, יש פה מצגת נוספת שנקראת, אם פעם אולי יצא לנו לדבר על זה, יש פה מצגת נוספת שנקראת משיח בן דוד והנחש הקדמוני. וזה דבר מאוד מרתק, זה כבר קבלה לגמרי כל זה. אבל צריך לדעת ככה, שמשיח בן דוד הוא זה שאמור לתקן את העולם. זאת אומרת, לתקן, כשמדברים על תיקון, שמעתם את הביטוי הזה, מדברים על זה הרבה מאוד, תיקונים ותיקון ותיקון. יש, התיקון הוא תמיד בא אחרי קלקול.
וככל שהקלקול גדול יותר, התיקון צריך להיות גדול יותר. הקלקול הגדול שעליו מדובר זה חטא אדם הראשון. ששם כל האנושות, בפעם הראשונה, צועדת בצד שמאלי, במקום ללכת לכיוון הנכון. היה קלקול גדול בחטא אדם הראשון, והקלקול הזה נמשך לאורך כל שנות ההיסטוריה. לעם ישראל כעם יש תפקיד בתוך המהלך של התיקון הזה, ומי שאמור לבצע את הדבר הזה, זה מי שעומד בראש העם ומאחד אותו. כי בלי המלך, כל העם זה אוסף של פרטים. מה שמאחד זה ראש הפירמידה, זה המלך. ולכן משיח בן דוד, קודם כל דוד בעצמו, כתוב בקבלה ככה, כתוב בזוהר, שראשי התיבות של המילה אדם, כולל את שלושת הנשמות המרכזיות בהיסטוריה, שהן בעלות חשיבות גדולה מאוד. האלף של אדם זה האדם הראשון, הדלת זה דוד, והמם זה משיח. אדם, דוד, משיח. מדובר פה על סגירה של מעגל שיסגר בדורו של משיח בן דוד. משיח בן דוד אמור לא להיות רק המלך על עם ישראל. כמו שראיתם בנבואה, הלכו עמים רבים, גויים רבים, הלכו לדרוש אותו, לקבל... הוא בעצם אמור להוביל למה שאנחנו אומרים בעלינו שבח, לתקן עולם במלכות שדי. זה הולך לקרוא על ידי משיח בן דוד. למשיח בן יוסף יש תפקידי הכנה ראשוניים לפני זה. ולכן כשהוא אומר ביחזקאל שלא יחצו עוד לשתי ממלכות, אתה לוקח את בני יוסף, לבני יוסף אפרים ובני ישראל חבריו, כלומר השבטים שנועים, וממזג אותם עם יהודה, זאת אומרת שיוסף מגיש ליהודה את המלכות. מה שהתחיל שמה בזה שיוסף היה המלך הראשון, אבל יהודה הוא מלך והיגש עליו יהודה, ואנחנו רואים כינה המלכים נועדו, שמה זה התחיל, וזה הולך להיגמר באחרית הימים כשיוסף יודה ליהודה. יהודה אתה יודוך אחיך, אומר תרגום יונתן במקום, אתה יודוך אחיך, אתה הודית על מעשה תמר, סיפור שלהם גם כן, יהודה ותמר, כן? אתה הודית על מעשה תמר, ולכן אחיך יודו לך ויקראו יהודים על שמך. אנחנו יקראים יהודים, נכון? אנחנו יקראים, אומנם אנחנו עם ישראל, יש לנו מדינה שקוראים לה מדינת ישראל, כן? ישראל זה יעקב, אבל אנחנו יקראים יהודים. יש את העם היהודי. ולכאורה יהודי, יהודה זה על שם, יהודי זה על שם יהודה, וישראל זה על שם ישראל. אז לכאורה לא הגיוני, למה גם הכהנים והלוויים שבינינו, שבוודאי הם לא משבט יהודה, למה הם נקראים יהודים? מכיוון שעומק המשמעות של המילה יהודה זה הודאה. להודות, כשלאה ילדה את יהודה כתוב, שהיא אמרה, הפעם הודה את השם. המילה להודות בעברית כוללת שתי משמעויות. גם thank you, וגם confirmation, או admit, to admit, להודות. על מרדכי היהודי כתוב, איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש, איש ימיני. כלומר, הוא היה משבט בנימין. שואלת הגמרא, אם הוא משבט בנימין, למה המגילה קוראת לו איש יהודי? אם הוא מבנימין, למה הוא נקרא יהודי? התשובה, מכיוון שכל הכופר בעבודה זרה נקרא יהודי. יהודי זה הודאה באמת. ולכן, ויעקב אמר את זה ליהודה, אתה יודוך אחיך. כלומר, למרות שלכאורה הם צריכים להיקרא על שמי ישראל, אני מוותר על זה ואומר, הם יקראו יהודים על שמך. מכיוון שעיקר עניינו של היהודי זה להודות על האמת, ולהודות לקדוש ברוך הוא, אשר בחר בנו מכל העמים, כדי שנהיה נציגי האמת בעולם. זאת אומרת, והמילה הראשונה של יהודי אמור להגיד בבוקר היא, מודה אני לפניך. זאת אומרת, יהודה זה... עכשיו, יש פה עוד דברים רבים נוספים, בכל מקרה צריך לדעת שמה שהתחיל שם, או מה שמתואר בפרשת ויגש, המפגש הזה בין יוסף ויהודה, הוא בעצם השורש של מה שהולך לקרוא אחר כך באחרית הימים, אבל באחרית הימים יוסף יודה ליהודה. למה יעקב לא ידע מזה? למה יעקב כל הזמן הוליך מהלך שהוא אוהב את יוסף ויוסף זה הממשיך שלו? זה קשור לשאלות גדולות מאוד שקשורות להרצאה הזאת. בהזדמנות, תזכירו לי, מדבר על זה, על הנחש הקדמוני למשיח בן דוד. By the way, הגמטריה של המילה נחש והגמטריה של המילה משיח זה אותה גמטריה. כי משיח אמור לתקן את קלקול הנחש, נכון? זה פשוט מם ויוד, ביחד זה נון. כן. אצל משיח, נכון? בסדר. עכשיו, כל המהלך הזה קשור גם לפורים, הוא קשור לכל העניין של עץ הדעת, טוב הרע, שבפורים צריך להשתכר עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. קשור להרבה דברים מאוד מרתקים, אבל זו הרצאה שלמה בפני עצמה. אנחנו נעצור כאן היום, רק תמיד אנחנו, בסופו של דבר, מישהו אמר לי פעם, אמרו לי זה יותר מפעם אחת, אבל תמיד שאומרים לי את זה, אני אומר, וואו, סימן שזה הצליח. כשבאתי לפה, היו לי שאלות. עכשיו אני יוצא עם הרבה יותר שאלות. זה אומר ככה, זה תמיד מזכיר לי מימרה שמייחסים אותה לסוקרטס. אני לא בטוח שסוקרטס אמר את זה, אבל זה נכון.
כלומר, גם אם סוקרטס לא אמר את זה, אני אומר את זה. אומרים שסוקרטס אמר ככה. כשלא למדתי שום דבר, הייתי בטוח שאני יודע הכל. כשהתחלתי ללמוד, ידעתי כמה אני לא יודע. וזאת ידיעה משמעותית מאוד. זאת אומרת, כשאתה יודע קצת ואתה חושב שמה שאתה יודע זה כל מה שיש, אז זה המחסום הכי גדול בפני ההתקדמות שלך מלימוד. והרי שאתה יודע ואתה יודע את המשקל הנכון של מה שאתה יודע, או אתה יודע שזה רק חלק ממשהו עוד הרבה יותר גדול, אז את מה שאתה יודע, אתה יודע טוב. זאת אומרת, אם באמת מישהו מגיע לפה עם קצת שאלות, ויוצא עם הרבה, סימן שזה יצליח. כי לפני שאנחנו לומדים, אנחנו על התקן של שאינו יודע לשאול. אחרי שאנחנו לומדים את זה ואת זה ואת זה, אז אומר, וואו, אז זה מוביל לזה וזה מוביל, אז מה, זוכרים כמה במהלך הרצאה, אז מה התשובה לשאלה הזאת ומה התשובה לשאלה הזאת? בסדר. תורה היא וללמוד אנחנו צריכים, ברוך השם שנתן לנו את האתגר הזה, אתגר הרצון ללמוד, ולא סתם ללמוד, ללמוד את תורת השם, ללמוד את האמת, ללמוד את המקורות שלנו. אז יש הרבה מה ללמוד והרבה מה ללמד. תבואו לפה מדי שבוע, כל פעם נלמד עוד קצת ובסוף נחכים. Thank you.
Show up.